בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 27/4/26 אני עם סגן אלוף בדימוס דוד חודק בביתו שבתל אביב. דוד היה במלחמה מפקד מ"מ טנקים בגדוד 198 בפיקוד אמיר יופה בגזרה הצפונית של סיני. דוד נלחם באזור מוצב מפרקת, חבר למוצב על מנת לחלץ פצועים ולהגן על חיילי המעוז שנותרו בבונקר ללא מפקד. על פועלו זה קיבל את עיטור העוז. דוד, ספר את הסיפור שלך ובוא נתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. אני דוד חודק, יליד 1953, נולדתי בתל אביב להורים שאמי ילידת הארץ, אבי יליד פולין המזרחית שנקראת היום בלרוסיה, והוא בוא נאמר בוגר זוועות מלחמת העולם השנייה, וככה מתחיל בעצם סיפור חיי. איך קראו לאבא ואיך קראו לאמא? לאבא קראו שרגא, כינויו היה פייבל, ולאמא קראו אפרת, והם הכירו בארץ אחרי שאבי עלה ארצה. אולי כמה מילים על העבר של אבי. אבי כשהיה בלימודי הבר מצווה, הגרמנים פלשו לפולין. הוא זוכר את זה דרך האירוע הזה. בהתחלה הם היו בגטאות, העבירו אותם ממקום למקום. בסופו של דבר פיצלו את המשפחה בין הגטו ששם נשארה האמא והילדים הקטנים והאחיות, לבין אלו שהלכו למחנה עבודה, כולל אבי ואחיו ושני אחיו בעצם. המשפחה הושמדה בשואה למעט אבי, אחיו ואחותו, ממשפחה של 9 ילדים. לא נשאר זכר חוץ משלוש אלו, גם הם עברו הרבה מאוד תהפוכות ואירועים לא קלים. אבי הצטרף לגדוד של האחים בלסקי, שזה היה גדוד של פרטיזנים שחילץ הרבה מאוד יהודים גם לא לוחמים, וביערות של פולין המזרחית. והוא היה נער פרטיזן, נשא נשק, והיו לו הרבה מאוד סיפורים על מה שקרה שם, לא אכנס לזה. בסופו של דבר הוא ואחיו ואחותו היו בגדוד של האחים בלסקי, וזו הסיבה שהם הצליחו להינצל. אבי עלה ארצה, גם אחיו הבכור, אחיו הגדול יותר, ואחות הגיעה לאחר שנים מפולין. אל תיכנס לסיפורים, אבל אבא היה מספר לך סיפורי פרטיזנים? אבא היה מספר סיפורי פרטיזנים, כן, וחלקם היו גם מטובלים בסיפורים קשים על המשפחה, ואחותי הבכורה ואני היינו המאזינים, ואז היינו מתחילים לבכות, ואמא שלי הייתה באה ומתחילה לצעוק, מה אתה מספר לילדים וכו'. אבל כן, הוא סיפר, הוא לא נאטם בעניין הזה, וזה טוב. והוא עלה ארצה, הוא היה, היישוב שלהם, אני הייתי בביקור שם, היה יישוב בית"רי. אנשי בית"ר היו שם דומיננטים, וכתוצאה מכך גם הם לא קיבלו סרטיפיקטים, למרות שאחיו הבכור עבר הכשרה חקלאית. הוא תמיד האשים את הממסד דאז שלא נתן סרטיפיקטים לאנשי בית"ר, ולכן אחיו הבכור שהיה מאוד מוצלח נרצח. אז הוא היה אדם בית"רי, והיה כזה כל חייו. אמא נולדה בארץ, גדלה בדרום תל אביב. לסבא רבא שלי היו שם קרקעות, וסבא שלי ירש אותם. היא הייתה אישה מאוד אמיצה, היא הצטרפה לאצ"ל, והאח שלה הקטן בשם אליהו הצטרף ללח"י.
אז אני בא מבית מאוד טיפיקלי, הייתי אומר רוויזיוניסטי, ואבי, מכיוון שהוא עבר בחברת חשמל, הוא היה צריך להסתיר באותה תקופה את הרוויזיוניזם שלו, אז אני זוכר שהיו נאומים של בגין בכיכר האופרה, אני לא זוכר, נקרא היום כיכר ירושלים, לא זוכר שם על חוף הים, וכשבגין היה נואם שם, הם לא יכלו ללכת לנאום, אז הם היו לוקחים אותנו, שני הילדים, היינו אז אחות ואח, רק לטייל ברחוב הירקון, והרמקולים החזקים היו מגיעים עד לשם. ככה הם השתתפו בנאומים של בגין. הם היו, הוקירו מאוד את בגין, העריכו אותו מאוד. איך אני יצאתי איש מרכז אני עוד לא יודע, אבל ככה היה. לא היה עם זה עניין גדול בבית, אנחנו גדלנו כמו משפחה רגילה בדרום תל אביב, בקרבה למגרשים של הסבא, ואבי עבד כאמור בחברת חשמל, אמי הייתה עקרת בית, היינו בסופו של דבר 4 אחים, כלומר 2 אחיות 2 אחים, אני השני בתור, אחותי הבכורה היא רינה דגני, דוקטור פרופסור אבי דגני והיא הקימו את חברת גיאוקרטוגרפיה, היא עדיין מנהלת את זה, ויש לי אחות צעירה ואח צעיר שגרים אחד בהרצליה ואחד בנתניה. זו בעצם המשפחה. יש לי משפחה, אח של אבי ומשפחתו בקריות, קריית מוץ, שמות. אח של אבי בשם אליהו וילדיו, והם גרו בקריות. אחות של אבי, שהיא השלישית ששרדה, המשיכה לחיות בפולין, ובאיזשהו שלב עלתה בשנות ה-60 נדמה לי המוקדמות, עלתה ארצה. היה לה בן שהוא נפטר, והיא כמובן נפטרה גם. לא נשאר כרגע מהדור הזה איש, וזה בעצם סיפור המשפחה פחות או יותר. אני גדלתי כאמור בהתחלה בדרום תל אביב, ולמדתי בבית ספר ביאליק. לפני בית ספר, קצת על הילדות, ממש על הילדות, מה אתה זוכר? מהילדות ילדות, גיל 3, 5? מהילדות ילדות אני זוכר את הבית של הסבתא והסבא, שהסבא שלי היה איש מאוד מעניין, כי הוא היה בן של אדם שהיה מכין רבנים להסמכה, והיה איש דתי כמובן, והסבא שלי היה אדם עם השקפה צינית על דת. הוא טען שכל כהני הדת ומתווכיה מנצלים את הציבור הפשוט. היה לו איזה מין מצד אחד נטיות קומוניסטיות, שוויוניות, ומצד שני הוא היה קפיטליסט מושבע. בעל נכסים ובנה בניין, והוא היה טיפוס מאוד מיוחד. אבל הוא לא הסיפור, הסבתא הייתה אישה מאוד מאוד חמה. ואישה פשוטה, אבל מאוד מאוד חמה, ואני זוכר את זה כזיכרון ילדות, שהיינו באים אליהם בסופי שבוע בעיקר, הייתה אווירה מאוד חמה. הסבא מדי פעם, הוא תמיד הלך לבית הכנסת, כי זה היה הדור הזה, אני הלכתי מדי פעם, אבל זה לא השאיר עליי רושם אז, וככה גדלתי בשכונה של, באזור, בחלק הצפוני של שכונת שפירא, הייתה שכונה מדהימה, של אנשים עובדים, עמלים, והיה נהדר להיות שם, לגדול שם, משחקים של השכונה, משחקי מלחמה, כל מיני מסעות באזור, היה פשוט, הייתה תקופה מאוד מאוד מעניינת. אפרופו ילדות, אז אמי הייתה אובססיבית לקריאה, צריך לקרוא. אז אנחנו קראנו המון ממייל, אחותי הבכורה ואני, אבל שלא היה מה לקרוא, כי גמרנו את הספרים, ולא היה ספרייה או פתוחה או משהו כזה, אז היא אמרה, טוב, אז יש תנ"ך, תקראו תנ"ך.
וככה אנחנו היינו באובססיה של אמי לקריאה. המזל הגדול שזה לא שינה את האהבה שלי לקריאה, כי בדרך כלל אתה יוצר נוגדנים לתופעה כזאת, והיא הקנתה לי הרגל מדהים לקרוא, ואני קורא הרבה כל חיי. אמי הייתה אישה ללא השכלה גבוהה, אבל היא הייתה, כתוצאה מכך, הייתה אובססיבית של הילדים שלה תהיה השכלה. וזה היה מדהים. למשל, היא בחופש הגדול הייתה קונה את הספרים של שנה הבאה, ודרשה מאיתנו לקרוא אותם בחופש. כשבאנו לכיתה אני תמיד הייתי משועמם, כי כבר קראתי הכל. אז היא הייתה טיפוס, באמת טיפוס מיוחד, מאוד חמה, אישה גם עם קריזמה ותכונות של מנהיגות. אבי היה יותר אינטרוברטי, גם הוא עבר את הטראומות שלו, הוא היה רתח במקצוע, הוא היה רתח מעולה, של רתח לחץ גבוה, והוא היה בין מקימי תחנות החשמל למיניה. ואני הייתי מאוד גאה בו, היה איש חזק, אבל היה שקט, ידע לצחוק, אבל לא היה מאוד תוקטיבי. אמי הייתה מאוד דברנית, הוא היה מאוד סגור יחסית, הוא מאוד אהב את החברה של הרתחים בחברת חשמל, הם כולם היו בוגרי שואה למשפחות כמעט, והם ביניהם יצרו איזה מין משפחה של עובדים, וזה היה תופעה מאוד מאוד מעניינת. זהו, אלו בערך, זה סיפור חיי. כאמור, אחותי הבכורה שמה רינה, אחותי הצעירה יותר מירה, והאח הצעיר הלל. הלל זה על שם האח של אבי, שכשהוא עזב למחנה עבודה, אז הלל היה ילד בן 7-8, והוא התחנן שאבא שלי ייקח אותו, כי הוא הבין כנראה מה הולך להיות עם הנשארים, ואבי לא יכול היה לקחת אותו. וכשהוא היה מספר את זה, הוא מתחיל לבכות, כי הוא הרגיש שהוא נטש אותו, למרות שלא הייתה לו ברירה, וזה השם של האח הצעיר הלל. אנחנו כולם פחות או יותר על השמות, אני על שם האח הבכור, אחותי על שם אחות, אנחנו על שם אלו שלא שרדו. חוויית השואה הייתה חוויה אצלי חזקה, כתוצאה מהעבר של אבא שלי. מצד שני גם החוויה של האצ"ל של אמא שלי, שהייתה תמיד שר השירים על טרומפלדור בבית, אני זוכר את זה עד היום, זה היו שתי חוויות מאוד מאוד חזקות. אני כשלעצמי, כאמור למדתי בבית ספר ביאליק ברחוב לוינסקי בתל אביב, שהיה בית ספר מדהים בעיניי. למדתי בכיתה עם אנשים נהדרים, אין לי קשר עם אף אחד מהם לצערי, אבל היו שם אנשים נפלאים. אתה זוכר מי היה מנהל בית הספר? וואו, אני זכרתי את השם, עכשיו אני לא זוכר. היה בן אדם כזה נשוא פנים מאוד, מאוד מיוחד, מאוד מרשים, אני לא זוכר את שמו. והוא היה מסתובב בחצר, היה גם, הכיתה הייתה מאוד מעניינת, אני זוכר את זה כחוויה טובה, את הלימודים. אני הייתי תלמיד מאוד טוב, והייתי הייתי ילד קטן, צנום, לא שרירי, גם היום אני לא שרירי, אבל היכולות שלי יותר היכולות בלימודים, בציור, של בית ספר אני מתכוון, וזה בעצם הקנה לי את המעמד שלי בכיתה. המעמד שלך היה אינטלקטואלי ולא ספורט, נכון. או שגם ספורט. לא, ממש לא. ואני מספר את זה כי זה רקע לשלב הבא. בכיתה ח', סוף כיתה ח', התלבטתי לאן אני הולך ללמוד. אני חושב שאבי אמר לי שאולי כדאי שאני הולך לראות סינגלובסקי, שזה מתאים למה שהוא עשה, גם פחות או יותר. זה לא נראה לי. ואז אני זוכר שראיתי פרסומת בעיתון לפנימייה הצבאית. היה שם איזה מישהו עם חצוצרה, וזה מאוד הרשים אותי. עכשיו אני הייתי ילד עתיר דמיון, כמו הרבה ילדים אחרים,
וכל העולם שלי היה עולם של דמיון, מה אני אעשה ומה יהיה ואיך יהיה, ואיך אני אחלץ את עם ישראל במצוקותיו, ואז החלטתי שאני הולך לפנימיה צבאית, בתל אביב. המחנך שלי, ששמו היה גיורא שריר נדמה לי, אמר לי, זה לא מתאים לך. הוא צדק. הוריי לא רצו שאני אלך, כי הבינו שאני לא בדיוק מתאים לזה. אבל אני התעקשתי, והלכתי לחודש ההכנה, יש כזה חודש הכנה, לפני תחילת התיכון, וסיימתי את זה בהצטיינות, הייתי גמד. אתה רואה את כולם כאלו אתלטים, ג'ברים, ואני די קטן, וזה חיזק אותי הלאה, והייתי 4 שנים בפנימיה, פה בגלילות, הייתה תקופה מדהימה, היו אנשים מאוד טובים שהגיעו במחזור הזה, כי זה היה אחרי 6 הימים, וזו הייתה פשוט חבורת נוער נפלאה, ואני חושב שהפנימיה השאירה עליי רושם חזק מאוד, בחינוך, בפתיחה לדעות נוספות. אני באתי מבית ימין, ואני פתאום הפכתי איש מרכז, כתוצאה מההשפעה לדעתי הטובה של הפנימיה שפתחה אותי לאפיקים נוספים שלא היו לי קודם לכן. התלבטת איפה ללמוד, אז ללמוד בגימנסיה הרצליה או באחד התיכונים העירוניים אני מבין, אבל למה פנימיה? אני אגיד לך למה. פנימיה לא התאים לי באמת, והיה לי מאוד קשה גופנית, אבל אף פעם לא התפדלתי. בעצם עשיתי את הכל במקום על שרירים, על כוח הרצון. אבל זה חיזק לי את כוח הרצון, ולמה פנימיה? כי אני בעולם שלי, תזכור, אחרי 6 הימים גם, אני שמעתי את סיפורי המופת של 6 הימים, ואני דמיינתי את עצמי כגנרל בצבאות ישראל, ושזה מה שהדמיון לקח אותי לשם. לימים התבגרתי, התפכחתי, אבל זה עדיין מה שהניע אותי להגיע לפנימיה. אני נהניתי מאוד בפנימיה, היו שם חברים מדהימים. אתה זוכר דמויות מפורסמות מהמחזור שלך? מחזור שלי לא כזה מפורסם בדמויות, מחזור לפניי, מחזור מתחתיי זה גבי אשכנזי, מחזורים אחריי זה אייל זמיר, אבל הרבה אחריי בתל אביב. לימים הפנימיה של תל אביב התמזגה עם הריאלי, והיום יש רק את הריאלי, אין תל אביב. הלימודים היו בגימנסיה הרצליה. זה היה דיסקרפנס עצום, פער עצום, בין חניכי הפנימיה לבין מה שאנחנו קראנו האזרחים. מתוך בוז אליהם, לא היה מגיע להם, אבל ככה אנחנו הצלחנו לבדל את עצמנו, ובאיזושהי התנסות מסוימת, והלימודים בגימנסיה לא היה סיפור גדול, מכיוון שהיינו בלי השגחת ההורים. ולימודים היו דבר שלא עניין אותנו כל כך בתיכון, וכנראה שהמעטפת של המדריכים בפנימיה לא הצליחה לגרום לנו לרצות להצטיין בלימודים, וההפך היה נכון, מי שלא הצטיין הוא נחשב, אבל העיקר שתעלה מכיתה לכיתה, שלא תעוף החוצה, וכך היה. החוויה של לימודים, חלקם היו מאוד מעניינים, חלקם היו משעממים מאוד. זה לא היה האישו המרכזי של חניכי הפנימיה. אולי כמה בודדים כן, אבל כעיקרון זה לא היה האישו המרכזי. אבל הייתה חברה מעניינת וטובה בגימנסיה, כמו גם בפנימיה. הפנימיה הייתה טובה במובן הזה שהיא חשפה אותנו לאהבת הארץ, לערכים, כל הקטע הצבאי הוא שולי, זה לא היה משהו מרכזי, היו המון פעילויות גופניות, שאני לא אהבתי את זה, אני עד היום לא אוהב את זה, אני פוסט-טראומטי כמעט, אבל זה היה מאוד מאתגר, לי במיוחד, וסיימנו את הפנימיה. מה עשיתם בחופשים, בחופש הגדול? בחופשים היה, אם זה חודשיים, אז היה חודש של פעילות צבאית. התאמנו מרמה של חייל בודד, רובעי, עד ממקף, וחוליות
כל מיני סוגי קרבות, זה היה משהו מאוד משעשע שאני חושב על זה עכשיו, אבל אז הסתכלנו על זה כאילו אנחנו בהר סיני, והיו המון סדרות של צליחה, של מעברי מים, בסוף שביעית עשינו קורס צניחה עם 7 צניחות, בכלל הלכנו עם מחזה כאילו שאנחנו בני אלים, ועשינו סדרות קרביות בכל מיני מקומות בארץ, אימונים, תמיד היינו עם נשק, רוזי, FN, אז היה FN בכלל, מקלעון, כלומר ממש עבדנו, עשו מאיתנו חיילים קטנים, זה היה מאוד מעניין, מאוד מאתגר. אהבת את הקטע הזה? אהבתי את זה, אני בכלל אהבתי צבא, לשמחתי, לצערי אינני יודע, אהבתי מאוד את הצבא, את החוויה של הצבא, גם בפנימיה אהבתי את זה, למרות שגופנית היה לי מאוד מאוד קשה, אבל למדתי בזה. לקראת סוף הלימודים בגימנסיה, הייתה שאלה לאן הולכים, וחניך פנימיה יכול לבחור. ואני סמוך על ספרי פוסט 6 הימים, כולל הספרים על השריון בשיאו חשופים בצריח. חשופים בצריח, מה זה? אני רק רציתי להיות חשוף בצריח. והלכתי לחיל השריון, בחרתי ללכת לחיל השריון, כמו גם כמה חבריי האחרים. אגב, זה מחזור שהיינו מפקדי מחלקות טנקים ברמת הגולן ובסיני, אז נדמה לי ש7 מתוך 24 חניכים נהרגו במלחמה. זאת אומרת, שילמנו את המחיר, ואני כאמור הלכתי לחיל השריון, הייתי מאוד גאה בבחירה שלי ואני שמח עד היום עליה, אני רוצה שנגיע לטירונות. בוא תתחיל ממש את הגיוס. טירונות. אז טירונות פנימיונים לא עושים, כי הם עשו אותה 4 שנים. אנחנו כאילו הגענו לרמת ממקף, אף אחד לא נתן לנו להיות ממקף ביחידות אחיר, אבל אז אני הגעתי ישר לקורס מקצועות טנקים בג'וליס, לא עשיתי טירונות. חסכת את רפיח, מה שנקרא. חסכתי את רפיח, שמעתי על זה סיפורים גדולים. הגעתי לקורס מקצועות, הייתי מאוד מאוד רציני, כל דבר לקחתי בשיא הרצינות האפשרית, אולי אפילו ברצינות יתר שאני חושב על זה בדיעבד, אבל מאוד הערכתי את זה, מאוד התחברתי לחוויה הזאת. הייתי בקורס, עשינו את מקצועות הטנק, אני הייתי תותחן לבסוף, והוצבנו לקורס צוות מחלקה פלוגה, צמ"פ מה שאנחנו קוראים, בסיני, בגדוד של דוד משהו, אני לא זוכר. ישראלי? דוד ישראלי. מה היית שוטניק? אני שוטניק. וזה היה בסיני, והמ"פ שלי היה אדם בשם מוצי דוד, מוצי זה כינוי, אני לא יודע איך קראו לו, שם המלא, והוא היה בחור די מרשים. אני הייתי תותחן מ"פ, ולא הייתי איזה תותחן מעולה, הייתי טוב, אבל לא הייתי מעולה, היו טובים ממני. והייתה בי איזה, עם כל זה שאני רצתי אחרי הצבא ומאוד הערכתי את החוויה הזאת ואת התרומה, הייתה בי איזה תמיד מרדנות מסוימת. ובתוך בצמ"פ עשינו טיפולים, טיפול שבועי, טיפול לילה, טיפול יומי, ותמיד זה נמשך עד 2 לפנות בוקר. אז באחד הערבים האלו, הלילות האלו, מישהו פתאום הוציא איזה מין משפט מאוד מצחיק, ואנחנו כולנו התחלנו לצחוק, והסמל שהיה תורן במשטח, מי זה צוחק, מי אמר, למה אמר, אני כמובן, הוא תופס אותי ואני אומר, אני לא יודע מי זה, ידעתי בדיוק מי זה. ולחילופין אמרתי לו, וגם אם הייתי יודע, לא הייתי אומר, היה לי איזה משהו מרדני כזה, הוא כנראה גם הרגיז אותי באיזשהו אופן. בקיצור, אתם עולים למשפט, הוא תפס איזה 4 שלא רצו להגיד מי אמר,
אתם עולים למשפט, טוב, בסוף הצמ"פ, לא חס וחלילה באמצע. ואז בא תרגיל סיום, תרגיל פלוגתי, שמוצי היה המ"פ, ודוד ישראלי בא עם הג'יפ ועשה לו מעטפת בקשר, מעטפת גדודית. כאילו אנחנו פלוגה בתוך גדוד, ניתן פקודות וזה. ואנחנו באים ועולים לעמדות, הוא אומר, תעלו לעמדות אש. ואני שם אותי על מטרה, אני לא יודע, 1200 מטר, מה היה טווח, ואני יורה ופוגע בול בכדור ראשון. לא הייתי כזה תותחן טוב, אבל זה מזל גם. ואז הייתה מטרה על יד, והוא מוביל אותי למטרה על יד, אני יורה קרוב, עושה תיקון עצמי, מטרה. וואו, המגד משתולל, כל הכבוד פה, שם, טוב, נגמר התרגיל, שלום על ישראל, אנחנו עושים טיפולים לגמר, אני הולך לקמת, כמו רבים אחרים, ויש משפטים. אני מגיע למשפט, שמאל ימין, אתה יודע, כמו שהיה פעם, אני נכנס, עומד בדום, אומר לי המ"פ, אתה פנימיון, נכון? אמרתי לו, כן. אתה לא רוצה שיהיה לך ברקורד משפט. אמרתי, אני מאוד לא רוצה. אז הוא אומר, אז לא יהיה. היית תותחן מעולה, לך קדימה. היה נחמד. היה לי עוד סיבוב כזה בהמשך. טוב, הלכתי לקורס מפקדי טנקים. מאוד אהבתי את הקורס, הייתי אדם מאוד מאוד רציני, לקיתי ברצינות יתר, וסיימתי בהצטיינות את הקורס, והלכנו לבה"ד 1. הקורס היה קורס מאוד שריונאי טיפוסי, קשה, כמו שהיה אז, אני לא יודע איך זה היום, ואני מאוד אהבתי את כל האירוע הזה, הערכתי מאוד, וזה היה חשוב לי מאוד להיות טוב בו, והגענו לבה"ד 1. בה"ד 1 הייתה חוויה שונה, זה לא רק טנקיסטים, זה כל מיני חילות, הייתה חוויה גם כן בעיניי מעניינת, אני כרגיל הייתי אדם מאוד רציני, וסיימתי את זה בהצטיינות מחלקתית. ומשם עברנו לקק"ש. רגע, עוד כמה, זה אירועים מיוחדים מבה"ד 1, מצפה רמון, ניווטים. הניווטים היו קשים מאוד בבה"ד 1, אבל השתדלנו והיינו בסדר, לא מאיר הר ציון, אבל היינו בסדר, וזה באמת היה, זוכר את הניווטים באזור בקעת באר שבע, אתה בכלל לא יודע איפה יש נתיב קרקע בולט או משהו, זה היה משהו נורא. אבל עברנו את זה בסדר. אני זוכר שדבר נורא מצחיק, היה איתנו בחור מהשייטת, אני לא יודע למה הוא בא לקורס אגמי, כי בדרך כלל הם הולכים לחיר, אבל... הם עושים קורס אגמי, השייטת. אז הוא היה בחור מדהים, אני זוכר לא זוכר איך קוראים לו, ואני משום מה נתפסתי כמנווט טוב, לא הייתי מנווט טוב, הייתי מנווט בינוני פלוס. ואני זוכר שהוא היה מפקד מחלקה, הוא ביקש שאני אוביל את ניווט לילה, במקרה זה גם יצא טוב. אז אני זוכר את החוויה הזאת. אני זוכר, אנשים היו מאוד רציניים בקורס, לא רק אני. אנשים לקחו את זה מאוד מאוד ברצינות. תמיד יש את הליצנים, אתה יודע שבשוליים וטוב שהם קיימים. ואני גם עשיתי תרגיל מחלקתי, הוא היה מצוין. והייתה בסך הכל חוויה מאוד מאוד טובה. אני זוכר את אחד המדחים שלימים הוא נתקל בי במחאה, והוא זיהה אותי, אני לא זיהיתי אותו, אחר כך כמובן זיהיתי, והם היו אנשים מאוד, אותנו הם מאוד הרשימו, גם הסתכלנו עליהם מלמטה למעלה גם, אבל הם היו אנשים בסדר גמור, המדריכים שם. שוב, הכושר הגופני שהוא די קריטי או די משמעותי בבה"ד 1. אז אני, כאמור, אני לא הייתי איזה אתלט גדול, גם היום לא, עמדתי בכל, אבל אמרתי לך, אני במקום על שרירים הלכתי על כוח רצון, והסתדר לי, אף פעם לא פיגרתי, אף פעם לא, זה עלה לי במאמצים
גדולים מאוד, ועד היום אני שונא פעילות גופנית. אבל כן, עמדתי בכל, זה לא, היה לי קשה, אבל עמדתי בכל. אני לא זוכר איזה חוויות מיוחדות בבה"ד 1, למרות שיש כאלו שיש להם המון חוויות. אני זוכר את זה כקורס שהרשים אותי לטובה. באנו לקק"ש. הגענו לקק"ש, להשלמה החילית של חיל השריון, והיה קורס מאוד רציני בעינינו, בעיני כולנו. לקחנו את זה מאוד מאוד ברצינות, ואני כמנהגי לקחתי את זה בסופר רצינות, ואני חושב שזה היה, המדריכים מאוד הרשימו אותי. אתה זוכר שמות של מדריכים מהקורס? כן, בטח. היה יוסי מורגנשטרן שהיה דווקא בפטונים, אבל הם היו די מעורבבים המדריכים. היה אפרים ישראלי מדוברת, עליו השלום. היה יוסי זמרי בשוט קל. היה מיכאל ורדי בשוט קל, במגמת שוט. היה בועז כהן, אנשים מאוד ספיר. היה יוסי ספיר, כן, מגת, מקיבוץ גת, שהוא כבר היה לקראת סוף התפקיד שלו בעלייה לרמת הגולן. הוא היה איזה מין אגדה מהלכת, היה קטנצ'יק כזה, ומאוד העריכו אותו. אנחנו לא ידענו כל כך על מה, אבל אחר כך הסתבר לנו מהסיפורים. הוא היה אדם מאוד מאוד מרשים, ואנשים מאוד רציניים מאוד העריכו אותו שם. זה הרשים אותי, אני זוכר את זה עד היום. מי היה מפקד הקורס? מפקד הקורס היה יעקב לפידות, ולקראת הסוף מצנע החליף אותו, ויעקב לפידות הוא יהודי מרשים. אני חושב שהיה לו איזו יכולת בין אישית מאוד גבוהה, לא רק כמפקד, הוא ידע להחזיק את המדריכים במתח מאוד גבוה ועם תודעת שליחות אדירה. היה לו את הקטע הזה. לנו לא היה כל כך קשר איתו, אנחנו יותר ברמת הפלוגה במטה. עברנו את החלק העיוני, את החלק השדה. השדה אני חושב אפילו היה ב-302, עוד לא בשבטה, ואחר כך כמדריכים היינו בשבטה כבר. היה באמת קורס מדהים בעיניי. שוב אני חוזר אותך לניווט, היה ניווט גדול בקק"ש? היה ניווט רכוב, אם אינני טועה, בקק"ש, והיה ניווט דרום, ובניווט דרום היינו במפרקת, במוצב, כחלק מהטיול, כן? וזה היה, בכלל היה סיור מדהים, אני חושב, ניווט דרום, זוכר את זה עד היום, את התמונות והמראות. אני לא זכרתי במלחמה את מפרקת, אחרים היו כאלו שזכו, אני לא זכרתי. אמיר הכיר היטב את הגזרה, כי הוא שירת בה קודם לכן, והוא ממש זיהה את המקומות באזור. אנחנו באנו תלושים לחלוטין, זה היה אזור ביצתי גם, צפון סיני, חלק מהטנקים שקעו בביצה, חילצו אותם. נראה לי שאתה כבר במלחמה. נכון. אז בוא נחזור אחורנית, אתה סיום קק"ש. סיום קק"ש, אני מסיים בהצטיינות, נשאר להדרכה, נשאר איתי עוד בן מחזור שלי בקורס, בשם מאי גולדמן, שגם הוא סיים בהצטיינות. הוא היה באמת טנקיסט טוב, אני חושב שהיה הכי טוב מאיתנו. בשנינו נשארנו להדרכה. איפה הדרכה? ההדרכה בקק"ש, והיינו מדריכים צעירים, מה שקראו אז, היו גם מדריכים ותיקים. כל ותיק היה צעיר על מחלקה, על צוות, וגם כן זכורה לי כחוויה של רצינות רבה. לקחנו את עצמנו ברצינות מאוד גדולה, וטוב שכך אני חושב. ואתה יודע, המדריך היה שם מנקודת התראות של החניכים, היה איזה דמות מופתית, אבל גם זה חדר אלינו. זאת אומרת, מאוד חייבנו את עצמנו כתוצאה מאיך שהבנו את מעמדנו.
ובאמת היו מדריכים מדהימים שם, מחויבים מאוד, רציניים מאוד, ואני חושב שמי שהיה המדריך הוותיק שלי זה היה מיכאל ורדי, שהיה איש מדהים. הוא היה כבר לקראת סוף השירות שלו, הוא רצה להירשם לטכניון אני זוכר, ומה התבטא המקצועיות הגדולה של הקק"ש, של המדריכים? המקצועיות הייתה בשני תחומים, יותר תחומים תיאורטיים. תחום אחד זה תותחנות טנקים, בליסטיקה סופית, חימושים, ירי, צליפה וכו', ותחום של מערכות הטנק, מנוע, תמסורת, אלקטרוניקה, חשמל. אלקטרוניקה לא הייתה הרבה, היה חשמל יותר, וזה שני תחומים שיש בהם הרבה תיאוריה, וזה היה מאוד מאתגר. אני חושב שנתנו חשיבות יתר לתיאוריה. לימים שהייתי במלחמה הבנתי שגם טעינו, אני לפחות וגם אחרים, בדגש ששמנו בהכשרת מפקדי מחלקות טנקים. אני רוצה להגיד מה כוונתי. נתנו משקל רב למי שידע לדקלם את התיאוריה. גם טנקאות בשדה, אבל היה לזה משקל יתר בעיניי. לימים שהייתי במלחמה הבנתי שלא התיאורטיקנים עומדים במערכה בהכרח, אלא גם כאלו שלא כמעט לא ידעו תיאוריה, אבל היה להם אומץ לב רב, ואת זה לא ידענו לאתר בקורס. מה זה תיאוריה? כמה ברגים יש בה? קיטמפלייט או... מה הלחצים של PSI בתוך התמסורת, ומה חשמל עושה, ומה אם יש תקלה, ומה אם ככה, ומה זה סוגי החימושים בטנק, ומה זה התותח, ובליסטיקה סופית, וכל מיני סיפורים שהיו יותר טלטלים מאשר מהות, אבל זה היה כאילו אחרי שאת המהות השגנו, אז עברנו לשוליים, כי שם כאילו בחנו את הערך המוסף. אבל זו הייתה הדרכה מאוד רצינית בעיניי, אנשים היו מאוד רציניים, גם החניכים אגב, היו מאוד רציניים, ויש לי זיכרון טוב מהקורס הזה, גם כחניך וגם כמדריך, והמ"פ שלנו היה דני רביב, שהיה איש מאוד נעים, ולימים היו איתו קצת בעיות במלחמה, אבל הוא היה איש מאוד נעים הליכות. מי היה צוות הטנק שלך, אתה זוכר? היה צוות בקק"ש? צוות טנק? לא, לא היה. היה צוות שאתה מדריך, אבל לא צוות טנק, אורגני. כל הזמן התחלפו. אז ככה העברתי קורס, ובקורס השני כמדומני פרצה המלחמה. כלומר, סיימתי את הקורס השני, הם עמדו להיות לפני מסדר סיום, ואז נכנסנו לתוך המערכה של מלחמת יום כיפורים. בסך הכל, זה היה תפקיד מאוד מחייב להיות מדריך בקק"ש, חייב את עצמך, וזה היה מאוד מאתגר, גם להיות מופת לחניכים ולעצמך וכו'. ואז הגענו לסוף הקורס, התחלנו הכנות למסדר סיום, ואז באיזה יום שישי הודיעו שיש כוננות. אנחנו לא בדיוק הבנו מה זה כוננות, היינו די תיאורטיקנים בעניינים האלו, עצרו חופשות, וכנראה זה התחיל לפני כן המהלך, אבל אנחנו כחניכים, כמדריכים צעירים, ידענו את זה לקראת הסוף, ואז אמרו לנו שצריך לקראת שעה 3, כמדומני אחר הצהריים, להיערך לרדת לסיני. ונסענו לחצרים עם אוטובוסים, ירדנו משם עם מטוסים, לא זוכר אם זה היה נורדים או משהו אחר, לשדה תעופה רפידים, אני זוכר שזה היה בדממת רדיו כבר,
ונחתנו שם, לקחו אותנו לטנקים של גדוד 77 של קהלני, שהעלו אותו לסיני, משה דיין העלה אותו לסיני, לרמת הגולן, סליחה, שבוע או משהו לפני המלחמה, והשאיר את הטנקים בסיני. אנחנו קיבלנו את הטנקים, הגדוד שלנו, גדוד 198, אמיר יופי, כאמור פלוגת קק"ש, היא פלוגה בתוך גדוד קמ"ט. עבדנו כל הלילה לתחמש, לזווד, לארגן, לתקן, ובבוקר עשינו פריסה עם שחר בדיונות מסביב לבסיס, תחת רשתות הסוואה. אני זוכר שאמרו שהמג"ד, אמיר, נוסע לסיור מפקדים עם המח"ט, ועוד מפקדי גדודים נוספים, בקו, ככה אמרו. ופתאום שעה 2 אני רוצה רגע לפני 2 פורצת המלחמה, אנחנו נזכיר ביום כיפור, או ערב יום כיפור כשהכוננות, יום כיפור יום קדוש, אין תנועה, הצבא מושבת, האזרחים מושבתים, קודש, אתם פתאום עולים על מטוסים, יורדים לסיני, קצת תחושות, מה הרגשת אם אתה זוכר? א', הרגשתי התרגשות עצומה מהצד, מהמהלך הצבאי, שאנחנו סוף סוף הולכים לעשות משהו ממשי, מבצעי. כמובן זה בגיל הזה, זה מתאים. הגענו לשם, היינו כל כך עסוקים בחימוש, בזיוות, בהתארגנות, שלא כל כך, אני לפחות, היו בטח אנשים דתיים שלקחו את זה אחרת ממני, לא יותר מדי התעסקנו בזה. עכשיו, באיזשהו שלב אני זוכר שאמרו, יש כוננות, אין חובה לצום, להפך תאכלו, תתארגנו, תחזקו את עצמכם, וידענו שזה כיפור ושזה היום המיוחד הזה, הקדוש הזה ליהודים, אבל זה לא היה הנושא המרכזי, הנושא המרכזי היה המתח לקראת, ההכנות, ההתרגשות, הייתה התרגשות, מה אנחנו היינו אנשי קורסים, פתאום אתה בא, יחידה מבצעית, שיבוצים קרביים, התארגנות, זה מתחיל להיות אמיתי. הייתה התרגשות גדולה, אני מאוד התרגשתי, והתארגנו בשיבוצים קרביים וכל מה שצריך היה. יכול להיות שהיו אנשים שכן חוו משהו יותר עמוק ממני בקשר ליום הכיפורים, אני זה היה ברקע, אבל זה לא היה הדבר המרכזי בעיניי. אנחנו נערכנו וכאמור היינו תחת רשתות הסוואה, ובשעה נדמה לי 2 וכמה דקות, יף של מטוסי סוחוי מעלינו, עובר מעלינו מעל שדה התעופה ותוקף את היאבה, את היחידת בקרה אווירית שהייתה שם, עם רדארים וכל מיני דברים. הייתי בהלם. אני מסתכל, זה לא מטוסים שלנו, מטוסים מצרים, אני זוכר מהקורסים, סוחוי, איך הוא נראה עם הכנפיים וזה. אני הייתי בהלם, אמרתי, מה זה הדבר הזה? ולא ראינו מטוס ישראלי. והם עשו סיבוב שני, אז התחלנו לראות עליהם ב-03, שזה לא הזיז להם כנראה, והם עשו גיחה שנייה, הפילו שם פצצות, ואז לקראת הסוף ראינו איזה 2 מיראז'ים הגיעו, משהו כזה, אני לא יודע מה עלה בגורל הקרב האווירי, וזה היה ככה פתיח לא נעים, שהוא גם עמד בניגוד לכל המוכנות הנפשית שלנו על צה"ל הגיבור ועל חיל האוויר המעולה והמעולל, פתאום דברים שונים. ואז איך שזה התחיל העניין הזה, אמיר הגיע, כנראה הם ביטלו את הסיור, הם הגיעו, ואמר להסיר רשתות, להתכונן לתנועה. וכך עשינו, והייתה התרגשות עצומה, אצל כולם, אצלי בוודאי, פתאום נעים לכיוון התעלה. אני רוצה לחדד, הייתה התרגשות או אלם? גם וגם. הייתה התרגשות שהגיעה למצבי אלם, ואתה פתאום משתלט על עצמך ונשאר בהתרגשות. התרגשות הייתה
גבוהה. ואתה גם אומר, אני מדריך, איך אני אתפקד, כמפקד מחלקה, זה משהו אחר, מלחמה. הייתה התרגשות מאוד גדולה. ואז אנחנו נעים מערבה, בהתחלה לצד הכביש, אמיר מבקש אישור לעלות על הכביש כדי להגיע יותר מהר, הוא מקבל באיזשהו שלב את האישור, אנחנו נוסעים על הכביש, לא מיומנים הנהגים לנסיעה על כביש, תזכור שלשוט קל יש פלדה, לא גומי, אין גומי. והטנק שלי, הנהג ירד לשוליים, אז החלפתי טנק, יש תרגולת, לקחתי טנק של מישהו אחר, והוא נשאר, בסוף הוא הצטרף אלינו. כשירדנו גם הזחל נכנס פנימה. אנחנו המשכנו, אני המשכתי, ועם 2 טנקים במקום 3, ונוסעים, מגיעים לאזור טסה, בלוזה, אני שמעתי את השמות, לא ידענו בדיוק מה זה. וזו הייתה חוויה של מצד אחד התרגשות רבתי, מצד שני איזשהו רצון להילחם, ומצד שלישי אתה רואה את המטוסים המצריים מעליך, אנחנו נוסעים ורואים פתאום את המחלים שבאזור טסה או בלוזה עולים באש, כי כנראה הפציצו אותם מהאוויר. שומעים את הרשת המרחבית, כי ישר אתה יודע, אתה עולה על הרשתות, ושם זה לא נשמע טוב. וגם לא היה הרבה מידע. כשירדנו לסיני אמרו, יש איזה תרגיל מצרי גדול. אחר כך אמרו, התרגיל מתחיל, לא יודעים מה יהיה. ורק לקראת הסוף אמרו, יש משהו, וגם לא ידעו מה זה המשהו הזה, יש מלחמה. וככה נסענו עד שהגענו קרוב מאוד למפרקת. זה היה כבר לקראת ערב, זה היה חורף, אז החשיכה יורדת מוקדם יחסית. ואני זוכר שאמיר עצר, והגיע איזה נגמש, שעצר על ידו, ואחר כך הסבירו לנו שזה הנגמש של יום טוב תמיר שהיה מג"ד 9, הוא לא היה על טנק, אתה יודע, זה כבר, אתה אומר כטנקיסט, וואו, מג"ד על נגמש, כל מיני מחשבות לא רלוונטיות. בכל אופן הוא אמר משהו כמו הגדוד שלי די נשחק, אנחנו מחלצים פה, מחלצים שם, הגדוד נשחק בשעות הראשונות של המלחמה, ואז אנחנו קיבלנו אחריות על הגזרה, וכבר לקראת ערב אנחנו נעים בטור, ואז אמיר אומר, אחת הפלוגות תפנה צפונה ממפרקת, השנייה דרומה, זה הפלוגה שלנו, פלוגה סמך, איתו, עם אמיר, הוא ירד דרומה איתנו, ותעלו לעמדות. זה היה... אתם כבר מבינים באותו רגע שזה משהו אחר, שזה לא היום השביעי של מלחמת 6 הימים? שהמעוזים תחת מתקפה גדולה? לא קשרתי את זה ל6 הימים, אבל לא ידענו מה זה. אני לפחות, לא ברור לי מה זה החוויה, מה קורה. עכשיו, לא היה מספיק מידע, וגם אמיר לא העביר הרבה מידע בשלב הזה, כי גם לא ידעו כל כך. ידעו שמפרקת כבר כמעט מקוטרת, ידעו שהייתה צליחה. הפלוגה הצפונית זיהתה ראש גשר מצפון למפרקת. אנחנו ירדנו דרומה, כאמור, עלינו לעמדות, כולם. היו אורות בצד השני, זה 200 מטר, כמה זה התעלה. היו אורות קטנים, אורות כאלו, עיני חתול שלהם, אני לא יודע מה, לא משהו מאוד מאוד גדול, הם הקפידו על משמעת מבצעית שם, ואנחנו חיפשנו מטרות לירינו, אני לא יודע אם פגענו באופן משמעותי במשהו שם, אבל ירינו. עלינו על העמדות המפורסמות של רמפות. על הרמפות של התעלה, ולא היה ברור כל כך מה קורה. ופצצות תאורה, ארטילריה, ולא ברור, גם המפקדים לא היו עד הסוף ממוקדים בשלב הזה. אמיר כן, כי אמיר הוא א', הוא היה בהתשה, ובסיני. הוא גם
מפקד קרבי מאוד מאוד רציני בעיניי, אמיץ, נחוש, והוא תפקד. אתה שומע את הקול שלו גרם לנו לתפקד. היה לו קול מאוד משמעותי בקשר, מאוד פסקני כזה, נחרץ. הוא גם בטח כנראה מאוד בעצמו, ביכולות שלו, וזה היה חשוב מאוד בשלב הזה, כי אנחנו היינו די מבולבלים. ואז אמיר ירד דרומה, לקצה הדרומי של הרמפה, ואז הוא עלה צפונה, חזרה, כי המ"פ הצפוני אמר, יש פה אזור צליחה, אז הוא הבין שהאזור המרכזי זה בצפון. ואז הוא התחיל לנסוע צפונה, על אותם קוליסים שנסע דרומה, והוא עלה על מחרוזת מוקשים. הקומנדו המצרי עבד שם לא רע. הם שמו מחרוזת על אותו קטע שהטנקים נסעו דרומה. והוא עלה על מוקש, ואז הוא ביקש שישלחו לו טנק לקבל, שהוא יחליף, ייקח את הטנק החדש ומישהו ישתפל בטנק שלו. אז אני באתי, נתתי לו את הטנק שלי, וקיבלתי את הטנק שלו. והתחלתי לנסות לטפל בטנק, כי הייתה שם השרשרת נקראה, והיה צריך להחליף זחל וכו'. ואז רציתי להילחם, כאמור, אז לקחתי את הטנק של הגור, הטנק השלישי שהיה לי במחלקה, והוא נשאר, ואני לא זוכר איך הגיע מייק גולדמן לשם, כמדריך, והוא כנראה עזר להם לארגן את הטנק מחדש, והוא היה עסוק שם. אני בשלב זה עליתי לאזור המעוז, לאזור מפרקת, וירינו לצד המערבי, אני לא בטוח ירינו על מטרות משמעותיות. עלינו לעמדות, כאמור, חיפשנו מטרות, לא בדיוק מצאנו, אבל ירינו, גם בהן מטרות לאזור שחשבנו שיש שם ריכוז של כלי רקם לכיוון של אזור צליחה, אבל לא הייתה תאורה. מדי פעם הרימו תאורה, אני חושב שדווקא המצרים, והיו חוליות שלהם, של קטקים, שתרגטו בארטילריה מאוד כבדה את הטנקים שהסתובבו באזור, כבר היו טנקים מצריים בגדה המזרחית שלנו, או שרק חוליות קומנדו עם הטילים? לא, היו גם טנקים לקראת המשך הלילה, אפילו זיהו שם טנק בטווח 300 מטר באזור הצליחה שלהם, ואני חושב שאישי וקסלר פגע בו בטנק הזה, המצרי. היה שם דחפור כדי להוריד את הסוללה, לפנות אותה. אז היו שם, היו כלי רקם, היו חיילים, כמובן חיילי חי"ר, קומנדו וחי"ר רגיל. חטיבות החי"ר הם אלו שצלחו ראשונות ביחידות קומנדו. שם התפתח קרב בגזרה הצפונית, סביב אזור הצליחה, ונפגעו גם כוחות שלנו, טנקים שלנו. אני נשארתי באזור של מפרקת. עכשיו, מפרקת היה שם קשר שקראו לו שבע בקשר, והוא היה, הקול שלו היה נורא לשמוע. הוא היה מלא חרדה, מלא דאגה, ייאוש, וזה לא היה נעים לשמוע. ומין חוויה שפתאום אתה מבין שמלחמה זה לא רק תהילה והצלחות, אלא יש כל מיני דברים אחרים. וזה היה מאוד מאוד קשה לשמוע את זה. ואז אמיר ביקש ממיכאל ורדי שיכנס עם הטנק ויראה מה קורה שם ויעודד אותם. מיכאל ורדי היה טנקיסט מדהים, בכלל היה איש מדהים. והוא הגיע לשם, תראה איזה שכל היה לו גם. אני לא יודע אם אני הייתי עושה את זה. הוא הגיע למעוז, אפשר היה להיכנס עם הטנק למעוז. הוא החליט לא לעשות את זה, כי הוא פחד עם המצרים מסביב למעלה. אז הוא שם את הטנק בצד, ירד עם עוזי, והגיע לבונקר, ודיבר עם הרופא. הרופא היה כאילו המפקד.
כי המפקד נהרג בשעה 4 אחר הצהריים. וניסה לעודד אותם ולחזק אותם, ולא היה הרבה מה לעשות, כי הם היו פצועים והם לא היו לוחמים בשלב הזה, לא נלחמו, רצו להגן על עצמם, והוא יצא. ועוד פעם התחילו קריאות, כי המצרים אחרי שיוצאים אין טנקים, אז הם גולשים לחצר הפנימי. ובאיזשהו שלב, הקריאות היו מאוד מאוד קשות, היה קשה לשמוע אותה, אז אני נכנסתי עם הטנק, זה היה משהו נורא. עכשיו, אתה מכיר, המעוז זה כזה מין די גלי עם פתח מאחורה, והוא לא גדול, והטנק זה כמו פיל בחנות חרסינה, זה פיל גדול בתוך החצר הזאת. נכנסתי, עכשיו היה ברור שצריך להיכנס עם ירי מלא, מקלעים, תותח, ואני לא יודע אם בכלל הפגז נדרך במרחק הזה, אבל הוא עושה רעש. וכשירינו בכניסה, אז הם יורדים למדרון אחורי, ואז אנחנו מתקרבים לבונקר, ודיברתי איתם, ניסיתי, הרופא יצא, ולא היה אפשרות להוציא אותם. עוד מיכאל ביקש להוציא אותם, ואמיר פנה למפקד החזית, אני לא זוכר מי זה היה, קלמן מגן אולי, ולא קיבל אישור להוציא אותם. הם לא עשו שם כלום, חבל שלא הוצאנו אותם. ואז אני יצאתי, היו לחימות מכל מיני חוליות שלהם בשטח, בלילה, ארטילריה מדי פעם, ובאיזשהו שלב אני נוסע עם הטנק, יש כזה פיתול S לפני הכניסה למפרקת, דיונות כאלה, בדרך, היא עוברת ככה. אני פרסתי על אחד הזיגזגים של הדיונות, והטנק נשאר תקוע שם. יכולנו לראות, אבל לא לנסוע. הזחל נכנס פנימה, והיה באמת חזק, קשה, אי אפשר היה כמעט להוציא אותו בשלב הזה. ואז במהלך הלילה, אנחנו יורים, שומרים על עצמנו, ואני רואה פתאום טנק מגיע. טנק שוטקן עם עיני חתול, תאורת עיני חתול, מגיע והוא כמעט עולה על שדה מוקשים שמסביב למעוז, ואני כבר הכרתי את השטח, אני רץ לעצור אותו, ולהגיד לו, אל תיסע ככה, תרד למטה, ואני רואה את מי גולדמן, שהיה בן מחזור שלי, המפקד אחד המחלקות. מייק היה טנקיסט מעולה, והוא בא, הוא היה אדם חייכן מאוד, פה תמיד מחייך, ואז אני עולה על הטנק שלו, ואני אומר לו, תשמע, אתה עוד מעט עולה על שדה מוקשים, תיסע ככה, תיסע ככה. אז הוא אומר, מה יש לעשות כאן? הוא אומר לי. אמרתי לו, תראה, שני דברים, או לנסוע לחלק הצפוני, על אזור ראש הגשר, או לעזור למעוז, כי המעוז כל הזמן בצעקות ובזעקות לעזרה. אז הוא אומר, אתה נכנסת? אמרתי, כן. הוא אומר, בוא, תעלה על הטנק, בוא ניכנס. אמרתי, יאללה. אני נכנס, הוא בתא המפקד, אני בתא הטען קשר, כשהטען קשר בפנים, אני על הכיסא, שנינו בחוץ, ואני מכוון אותו, איך לנסוע, איך מה, איך פה, איך שם, ואז אנחנו נכנסים לפתח המעוז. יראו עלינו האש כמו גשם. זה פשוט לא יאומן מה שהיה שם. איך יצאנו, אני בכלל לא מבין. ואנחנו יורים עם התותח ועם המקלעים, ואני עם העוזי, וזורק רימונים. בלגן שלם, אבל נכנסנו והגענו לאזור הבונקר, הפתח של הבונקר, וזה היה שטח מת קצת למצרים, האזור שעמדנו שם. ירדנו, דיברנו עם הרופא. היה די מבועל, אבל היה בכל זאת קצין. ואמר, תראו, זה המצב, אנחנו, אין מפקד, אין פה לוחמים, הם פצועים, בחלקם לא מתפקדים. ורצינו להוציא אותו, אפשר היה להוציא אותו, הייתה הוראה לא להוציא אנשים מהמעוזים, חבל. ואז אנחנו מתחילים לנסוע ברוורס, כדי לא נשאר שם, ופתאום הרופא עומד בפתח, פתאום יוצא מישהו, רץ ועולה על הטנק. אני זוכר אותו עם דגמח צנחנים כזה, בחור נמוך,
כזה תחבושת על הראש כמו אריק שרון. אנחנו נעצרים, הוא עולה על הטנק, ואז הרופא צועק לנו, אל תיקחו אותו, בורח. בכלל, אתה יודע, לא מסתדרים לי כל המונחים האלו. טוב, אז אנחנו עצרנו, הסברנו לו שאנחנו לא יכולים לקחת אותו. חוויה די עצובה, ויצאנו אחורה. הם נפלו בשבי, החבר'ה האלה, 7 נדמה לי, ועברו שם זוועות לא קטנות. בכלל, המצרים לא היו כאלו ג'נטלמנים, כמו שאחר כך חשבנו. יצאנו משם, ובזמן שאנחנו נוסעים ברוורס כדי לצאת, פתאום אני רואה שמייק לא נמצא, הראש שלו לא מחוץ לטנק. אני קורא לו בקשר הפנים, הוא לא עונה. אז מדי פעם ירדנו להביא ארגז תחמושת, להביא רימונים, להביא מחסנית לעוזי, אז חשבתי שזה אחד הדברים. ואני מתחיל לכוון את הטנק, ובאיזשהו זמן אומר טנק עצור, ואני יורד. כשיצאתי כבר מהפתח של המעוז, הייתה אש מטורפת. ירו עלינו RPG, שלא נדרך כנראה במרחק כזה, בלגן שלם היה שם. והייתה חוויה קשה. אני יוצא החוצה, רואה שמייק עם ראש עמוד קדימה, על כיסא המפקד. אני בודק, כמו שלמדנו, לראות אם יש נזילות דם או משהו כזה, שום דבר. הגוף שלו חם עדיין, ואז אני מרים את הראש, בקסדה יוצא קילוח דם. והוא כנראה פגע בו צלף לדעתי, או כדור טועה או צלף, כי הוא היה בעמדת המפקד, אז כנראה הוא ריכז יריש צלפים, והרגשתי את הדופק מאוד חלש, ביקשתי מאחד הצוערים שהיה איש צוות, שיקח אותו לתאג"ד, שיפנה אותו לתאג"ד, ואני הלכתי לטנק שלי שהיה בקרבת מקום. זה היה קשה, פתאום אחד שהיית איתו בכל הקורסים, הוא אגב בוגר פנימיה צבאית חיפה, בחור אמיץ מאוד, טנקיסט מעולה, ואני עוד לא ידעתי שהוא נפטר, אבל הבנתי שמצבו מאוד מאוד קשה. ככה הלילה עובר, ואז לקראת בוקר, אנחנו כל אחד במקומות שלו, מי שהיה תקוע שם, אני למשל, ומתחילים לעוף טילים. אבל לא ידענו מה זה בדיוק, משהו כזה זז, לפעמים אתה רואה אותו מאחורה, איזה כדור אש, לפעמים אתה רואה אותו זז ככה, רואה חוטים כאלו על הצריח, ואז פתאום מגיע טנק, ועוצר על ידי, זה היה 5 מטר על ידי, והוא עושה לי, תוריד את הקסדה כאילו לדבר בצעקות. אני מוריד את הקסדה ופתאום טיל בא, עובר על ידי ובום, נכנס בצריח המפקד של מיכאל ורדי, הוא עף החוצה, ופגע בו כאן, נהרג במקום, אני רצתי לבדוק אותו, כל זה היה מרוטש, והוא נהרג. הוא היה גם אדם אמיץ ותפקודי באופן יוצא מן הכלל. היה לו קול שקט וענייני, הוא בכלל היה אדם מאוד ענייני. קול בוטח, שקט, הוא תפקד. אמיר היה שולח אותו לכל מיני משימות, תבדוק פה, תבדוק שם. אני זוכר את השיח שלו עם אמיר ועם אחרים. הוא היה איש מדהים, באמת בחור אמיץ ומדהים. זה היה סיפור קשה לי באופן אישי ובכלל. ואנשים נהרגים, אני שומע בקשר גם, טנק של מיכאל אחר, יש עוד מיכאל, עזר, נפגע, טנק הזה, הוא נשרף, זה ככה, זה ככה. הרשת מלאה בדברים שאתה לא רוצה לשמוע. מדי פעם אתה שומע ברשת המרחבית את
הייתה איזו בחורה שדיברה כל הזמן, אני לא זוכר איך קראו לה, לקשרית הזאת. בחורה הקשרית מבלוזה. מבלוזה, והיא כאילו ניהלה את המלחמה, זאת הייתה הרגשה שלי, הכוחות יגיעו, תעזרו בסבלנות, כמו מפקד, היא דיברה כמו מפקד, לא שמעתי מפקד שם, שמעתי אותה. ואנחנו שאבנו משם את הידע, לא היה עדכונים מבצעיים יותר מדי, אמיר עדכן, פה ושם, מה שיכול היה. וכאמור אור ראשון מגיע, ואמיר נותן פקודה, כל מי שיש לו כושר תנועה, לנוע 5 קילומטר מזרחה, בגלל אימת הטילים. כבר הבינו שיש פה משהו. ואני תקוע עם הטנק, אין לי יכולת תנועה. ונדמה לי שיצאו איזה 3-4 טנקים מגדוד של 10 טנקים בבוקר. אני יודע שאני נשאר שם עם הצוות, ואמיר וקסלר, ישי וקסלר, שאגב בחור מאוד אמיץ, מלא תושייה, לימים הוא נשאר בצבא, היה מח"ט, אחר כך הוא למד הנדסה, בחור מאוד מאוד מוצלח בעיניי, ואמיר וקסלר בעוד מישהו, קיבוצניק אחד, שכחתי את שמו, נדמה שיצאו 3 טנקים, אולי קצת יותר, חלק מהטנקים לא היו בפנים, אז לא היה צריכים לצאת, היו יותר בעומק, אבל היו מעט מאוד טנקים. ואני שם, ומה שקרה סביב האזור שלי, התחילו להצטבר אנשים, חיילים, מטנקים שנפגעו, מטנקים שנשרפו, מכל מיני נתקעו בבוץ, בביצה, והיה שם איזה מעל 20 איש, סדר גודל. ואנחנו שם, מיכאל מוטל על ידינו, חלק פצועים, חלק הלומי קרב, רצים, אתה צריך לתפוס אותם. ואז אני הייתי קצין צעיר מאוד, ולא ידעתי כל כך מה עושים. אז הרמתי קשר לאמיר, אמיר כבר היה מהמזרחה. ואמרתי לו, מה זה המצב, תיארתי לו, אמרתי לו, מיכאל נהרג, ואז אני אומר לו, מה לעשות? באמת לא ידעתי מה לעשות. אז הוא אמר לי, תיכנס עם האנשים למעוז, אנחנו נחלץ אתכם בלילה. מכיוון שאני הייתי במעוז, אז ידעתי שאני לשם לא נכנס, כי זה מלכודת מוות. חזרתי, אמרתי, חשבתי על זה, ואני רוצה לנוע מזרחה עם החיילים, ברגלית, כי לא היה לנו טנקים, במצב תנועה. אמר לי, בסדר. ואז שאלתי אותו, אני זוכר, לא ידעתי מה לעשות עם מיכאל. מה לעשות עם מיכאל? לקחת אותו, היו פצועים, היו אלונקות, אמרתי, בוא ניקח קודם כל את הפצועים, ואת הלומי הקרב אחר כך. ולא היו ידיים לזה, כי היה צריך גם להחזיק בנשק. ואז הוא נתן לי תשובה לא ברורה, ואני החלטתי להשאיר אותו, ולקחת את כל האחרים. לקחתי את הארנק שלו מהכיס, שמתי את זה אצלי בכיס, ולצערי השארתי אותו שם. זה רדף אותי הרבה זמן, והתחלנו מסע החלצות רגלית. עכשיו הצוערים, היו שם צוערים מאוד מאוד מוצלחים, הם התארגנו לכוח שיכול ללכת במקביל שאני בודק עם אמיר וחושב מה לעשות ולא, הם כבר ארגנו צוותים, היו חבר'ה נהדרים, והתחלנו ללכת בהחלצות רגלית, מזרחה. הלכנו בדרך, ארטילריה, חוליית קומנדו, חגיגה שלמה, אבל אנחנו הולכים, בסוף אמיר שלח את המ"פ והסמ"פ שלי, של הפלוגה שלנו, שייסעו אלינו עם עוד טנק, אני לא זוכר מי זה היה השני, שיבואו לחלץ אותנו. ובאמת פגשו אותנו בדרך, עלינו על הטנקים, זה היה כמו דבורים על הטנקים, תליים מבחוץ, בפנים כמעט לא היה מקום, והמצרים רדפו עם טיל סגר את אחד הטנקים שנפגע, נדמה לי שתותחן נהרג, נפצעו, אני נפגעתי, אני הייתי על הצריח, כמו כולם,
אז נפגעתי מרסיס כאן, כמה רסיסים, ירד לי המון דם כי זה אזור עם כלי דם, זה היה די מפחיד, ונענו מזרחה מהר כדי לצאת מטווח הטילים. זה היה יום א', יום הראשון אחרי שבת, והתארגנו מחדש, והמשכנו להילחם אחר הצהריים. אני, כשנפצעתי כאן בפנים, נפצעתי גם ברגל שמאל, ברסיסים. והרגשתי חום, אתה יודע, כמו שמספרים, כאב קטן, לא היה משהו נורא בהתחלה, ואמרתי לסמך מ"פ, בועז כהן, שאני מאוד מעריך אותו, אמרתי לו, שמע, יש לי רסיסים ברגל, וכאן הוא ראה את הרסיסים. הוא נתן לי גם תחבושת על הצריח, אני זוכר. אז הוא אמר לי, לך לתאגד. אמרתי, אני לא הולך לתאגד, הם פנו אותי. פחדתי שיפנו אותי מהמלחמה. ואז לא הלכתי, ושמתי איזה תחבושת על האזור של הרסיסים, והמשכתי לתפקד. אז בהתחלה היה בסדר, פחות או יותר. אחר כך זה מתחיל לכאוב. ואני מתחיל לדדות, קופץ על רגל אחד, עולה על טנק, זה די קשה עם רגל כזאת חצי לא מתפקדת. עומד בצריח על רגל אחד, זה קל, וממשיך. ומגיע יום שני, התקפת הנגד המפורסמת שנכשלה. החטיבה שלנו לא עשתה רבות, בכלל כל ההתקפה הזאת הייתה, אף אחד לא עשה יותר מדי, הייתה כישלון. אנחנו היינו בשולי, נדמה לי הצד המזרחי של ההתקפה. ירו עלינו, ארטילריה, תפריט הרגיל, ירינו מרחקים די גדולים, לא היה משהו מאוד מאוד קרוב, וככה עבר היום השני. ביום הזה, לקראת אחר הצהריים המאוחרות, שלחו אותנו לתקוף את חמוטל. לא יודע אם זה היה חמוטל או מכשיר, אני לא בטוח שניווטנו נכון שם. ואז הטנקים, אמיר קיבל פקודה לנוע ולכבוש את חמוטל או את מכשיר, אני לא יודע מה זה היה. אנחנו נעים ומגיעים לאיזה דיונה, שבהמשכה יש מין כזה עמק, ועוד דיונה יותר גבוהה. והי צריכים להגיע לדיונה הגבוהה. אז אמיר אומר, פלוגה סמך שלנו תישאר בחיפוי, והוא מסתער עם הכוח, אני לא זוכר כמה טנקים היו, בטח 9, לא יותר, משהו כזה. ואנחנו עומדים בחיפוי, ופתאום אנחנו רואים שטנקים נדלקים מאחורה. מישהו פוגע מאחור בהם בכלל. אחרי זה אנחנו, זה לא. ואז וקסלר, שהוא בחור עם תושייה, ממשמר הנגב במקור, מסתכל אחורה ורואה שמאחורינו, הוא היה גם איתנו בחיפוי כנראה, מאחורינו, זה דיונה אחת מאחורינו, בזווית מסוימת, עומד BTR עם טילים, 2 טנקים, יורים על כוחותינו. ואז הוא פנה והוא עושה לי סימן, אז גם אני פניתי, הוא פגע נדמה לי ב2 כלים, אני בכלי אחד, אבל תוך כדי שאנחנו יורים בהם, אמיר אומר, כל מי שיכול שיסתער, כי התקפה עמדה להישבר, כי לא נשארו הרבה טנקים. לאמיר נחתך התותח, מישהו ירה בו, נחתך לו, היה כזה תותח קצוץ קנה, והוא אמיץ מאוד אמיר, אני חייב להגיד, באמת מפקד אמיץ מאוד. ואז הוא נתן הוראה שההתקפה נשברת בעצם, לרדת חזרה, לא להמשיך את ההסתערות עד הסוף. האמת היא שהקול שלו בקשר, זה מאוד חשוב בשריון הקול שלך בקשר. הקול שלו בקשר היה כל כך נוסח ביטחון, וכל כך מניע אותך לפעולה, לא יאומן. יש עוד אחד כזה בשריון, זה יוסי פלד. אני פעם אמרתי ליוסי פלד, הוא היה המח"ט שלי.
אמרתי לו, אתה מהאנשים בשריון שנותן פקודה לטנק בלי צוות לנוע והוא ינוע. הוא מיוחד יוסי, אבל אמיר גם היה כזה, מאוד קשוח ובאמת מנהיג צבאי לתפארת כמג"ד. ואנחנו יורדים, אחד הטנקים שלי נפגע, חילצו אותו הצוות שלו ואנחנו יורדים למטה. אני חושב שאז גם היה את התופעה הזאת שירו על חטיבה 500, כוחותינו, היה שם בלגן די גדול, הייתה המון ארטילריה, והמצרים כנראה עשו לנו מערבים ארטילריים, איפה שהם ראו טנקים, היה להם קטקים בשטח, הורידו ברד של ארטילריה, זה היה לא נעים, ואז נגמר היום, הגענו בלילה לאיזה חניון, אני כבר לא זוכר, ואז היה יום שלישי למלחמה. ידעתם באותו רגע, או באותו לילה, שהמתקפה של השמיני לאוקטובר כשלה? לא, לא ידענו. אולי אמיר ידע, אני גם לא בטוח, אבל אנחנו לא ידענו. ברמה של מממים, אפילו מממים לא ידענו כלום. אמיר מדי פעם התקן מה שהוא יכול היה להתקן, אבל זה לא הייתה תמונה כוללת של המערכה. ביום שלישי, 9 באוקטובר, היו קרבות באזור חמוטל, דיונות כאלו ואחרות, אני לא יודע בדיוק אם אני מזהה את השטחים במפה, ונלחמים בארטילריה, אותו סיפור, בטווחים די רחוקים, לא היה לחימה, היינו באיזה אזור שכבשנו והיו שם גופות של מצרים, ואמיר אמר בואו תחפשו אם יש גופות של חללים שלנו, לפני שאנחנו עוזבים. ואני ירדתי לחפש מתחת לטנקים, היו כל מיני גוויות שם, ואני מתחת לאחד הטנקים, אני רואה חייל, לוקח את הקלצ'ניקוב, דורך, ורוצה לראות, ואני יורה עליו עם העוזי. כולם השתגעו, מה קרה פה? אז זה היה די משונה. קיצור, לא מצאנו, נסענו למקום אחר, ואז ביום רביעי שוב פעם יצאנו למלחמות, לקרבות טנקים, בטווחים די רחוקים. כל פעם הסיפורים ארטילריה, טילי נ"ט מדי פעם וכו'. ואז מגיע יום חמישי, הגדוד היה באיזשהו שלב עם 7 טנקים, ממש מעט. התחלנו עם 44 נדמה לי. שוב אותו סיפור, ובאחר הצהריים אנחנו נוסעים לאזור קרב אחד לאזור שני, ואני התעלפתי בצריח. ממה התעלפתי? הרסיסים יצרו לי זיהום, כל הרגל הייתה חמה, אני כמובן פחדתי שיחשפנו אותי, אז פינו אותי. ואז פינו אותי לרפידים, ומשם לירושלים במטוס, לשדה עטרות נדמה לי, והייתי בשערי צדק, בית חולים. והרגל הייתה נפוחה, חמה, ואני הייתי מטושטש לחלוטין, מוטש ומטושטש, והגעתי לשערי צדק, טיפלו בי, ואני שכנתי במחלקת עיניים, כי פינו את כל המחלקות עבור הפצועים. ואמרו לי שם, בוא תתקשר להורים שלך, שידעו שאתה פה, זה ישמח אותם. אמרתי, לא, אני לא מתקשר, אני לא יודע למה, החלטתי שאני לא מתקשר, כאילו אמרתי, זה צ'יק צ'ק נגמר ואני חוזר לגדוד. שמתי לב שבמלחמה אתה נורא רוצה לחזור ליחידת האם שלך, זה כאילו המשפחה שלך, שם אתה מרגיש בטוח, בשערי צדק פחות. ונורא רציתי לחזור, אז אמרתי, נגיד להורים, עכשיו יבואו, יהיה בלגן, גם לא רציתי להרתיע אותם יותר מדי. באיזשהו שלב מישהו אמר לי, תתקשר,
התקשרתי. אז דיברתי עם אחותי הבכורה, ואמרתי להם, אני בשערי צדק, ואז תבואו לבקר אם אתם רוצים. הם באו כמובן, והם התקשרו לשאול באיזה מחלקה אני, כי אני לא אמרתי באיזה מחלקה. אמרו להם מחלקת עיניים. אמא שלי אמרה, הלכו לו העיניים, הוא עיוור. הם באו בחרדה מטורפת, והם רואים אותי די אדיש. אתה יודע, אחרי מלחמה גם הייתי די מטושטש כזה, עם כל התרופות וכל החומרי הרדמה. הייתה חוויה מאוד נעימה, אין ספק, וזה עבר, הם עזבו באיזשהו שלב, ואז בערב מגיע פתאום, אני שוכב די מטושטש מכל מיני חומרים וזה, פתאום מגיע איזה מישהו במדי צבא, איש מבוגר, רואה דרגת אלוף, מגיע אליי עם מחברת של צה"ל, צדיק כזה כתוב עליה, והוא אומר, אתה דוד חודק? אני אומר, כן. הוא אומר, אני רפאל, אבא של מיכאל ורדי, האלוף רפאל ורדי. וואו, אני הייתי בחצי הלם, ואז הוא אומר, תשמע, מיכאל נהדר, אנחנו השארנו אותו בשטח, אני השארתי אותו בשטח, ואני מניסיון, כך הוא אומר לי, מניסיון שלי בצבא הבריטי, יודע שבאיתור נהדרים מאוד חשוב, המידע המדויק, איפה הוא היה, איך היה, איפה נשאר, וכו', כי זה מאוד עוזר לאתר נהדרים. הוא כנראה היה לו הבנה וניסיון אחר משלי, והוא יושב על ידי עם כיסא, ואני מספר לו כל פרט ממה שהיה, מהפגיעה של הטיל, עד שאנחנו חילצנו את עצמנו והשארנו את מיכאל. איך הוא ידע שאתה היית יחד איתו? הוא היה ראש אכ"א, אני חושב, או לא, הוא היה מפקד אזור יהודה ושומרון אולי, או משהו כזה נדמה לי, אז כנראה שהוא חיפש מידע לבן שלו והוא היה בחללים, כי הגדוד דיווח, אבל הוא היה בנהדרים, כי הוא לא היה, אנחנו עזבנו את השטח הזה. עכשיו אני לא כל כך הבנתי, בגלל שהייתי מטושטש, תיארתי לו כל פרט, שאני חושב היום זה היה משהו מטורף, אבל הוא בקור רוח כזה, הוא כזה קצת בריטי בנוהגים שלו, איש מדהים, ואז אני אומר לו, יש לי את הארנק של מיכאל, אני מוציא אותו ונותן לו, אני זוכר את התשובה שהוא אומר, זה לא טוב שלקחת את הארנק, אז שאלתי למה, הוא אומר כי זה אמצעי זיהוי, עכשיו לא זוכרים, היה לו כנראה דיסקית, כי מיכאל היה חייל מאוד רציני, קצין מאוד רציני. אני הרגשתי נורא, וואו, מה זה הרגשתי נורא? בעצם הרגשתי, כאילו הפקרתי אותו. מצאו אותו, לא מצאו אותו, בחיפושים, ואני לא יודע אם אתה זוכר, נדמה לי 9 חודשים אחרי המלחמה, או כמה חודשים אחריה, היה הסכם הומניטרי לחפש גוויות שלהם אצלנו ושלנו אצלם. הם כמובן לא חיפשו גוויות, אלא שלחו אנשי מודיעין. אנחנו באמת חיפשנו גוויות. ואני נכנסתי ל3 סבבים כאלו, בתור איש רבנות. בלי דרגות, ועם חוליה רבנית אמיתית. עם קצין רבני של הרבנות, וכמה חיילים מהרבנות. והייתה גם חוויה לא נעימה, אתה נכנס, אומרים לך אתה חייב עד שעה 5, לפני האור האחרון להגיע חזרה לגבול אלינו. ומלווה אותך קצין מצרי, מצלמים אותנו כל הזמן במעבר הגבול המצרים, לא היה נעים, ואנחנו נכנסים לאיזה רכב כזה, ג'יפ ארוך של המצרים, בפנים יושבים 2 חיילים פה, ג'יפ נוסף שלהם, של חיילים מצרים מאחור, והיה לנו איזה רב סרן, קצין קומנדו, עם בגדי קומנדו, סודני ענק כזה, שהוא היה קצין הליווי שלנו. ואמרו לנו, אתה יודע, שאתה נכנס לחפש את מיכאל, אומר לך גם יש מהחטיבה הזאת פה, ומהגדוד הזה פה, צריך לבדוק, כניסה אחת כמה שיותר בדיקות.
עכשיו, הוא ראה שאני שונה מהרבנים, אני עם שיער ארוך, עם סרבל טנקיסט, בלי דרגות, אבל הוא ראה איך הם עולים על הטנק, נפלים, נתלים, אני עולה בתרגולת וזה, אז הוא אומר לי, אתה מהטנקים, אז אני לא עונה לו. והוא דיבר איתי, ניסה לדובב אותי, לדבר איתי, החלטתי שאני לא מדבר. לא יודע למה. ואז הוא דיבר עם הקצין, הוא אומר לו, הוא לא משלכם, הוא מהטנקים. טוב, אנחנו ממשיכים. אני מגיע לאזור ששרתי את מיכאל. אין מיכאל. אנחנו חופרים, בודקים, מעל יד, קרוב, רחוק, אין. וזה שיגע אותי. לא מצאנו אותו, ועשינו עוד כמה בדיקות של טנקים שהיו במקומות אחרים. חוזרים לשטח, האלוף ורדי מחכה לי. אני עם ידיים ריקות. הלב נשבר. למחרת הלכנו עוד פעם. ועוד פעם באתי למקום הזה, כי אמרתי, אולי פספסתי משהו. והוא ראה שאני מחפש, אז הוא אומר לקצין הרבני, פה נפל מפקד בכיר, הוא מחפש הרבה מאוד. לא רציתי להגיד לו מי אמרו. יצאנו עוד פעם ידינו על ראשנו, עוד פעם האלוף ורדי מחכה לי בסבלנות, בהדרת פנים הוא היה איש מדהים, ונכנסנו עוד פעם עם כלבים באיזשהו שלב, כלבים שהביאו מסקוטלנד שמריחים גוויות, לא רצנו שם. וביום האחרון, ביום השלישי, אמרו לנו כל פעם חייבים לבדוק כל דבר, כי זה כל יום יכול להיסגר, אין ודאות. אז היה איזה מקום שהיינו צריכים לבדוק, שלא מהחטיבה או הגדוד שלנו, או מיחידה אחרת, אמרו לנו תלכו לבדוק שם. עכשיו אני היחיד שניווטתי, הרבנים לא יודעים לנווט. וגם הקצין קומנדו היה עם מפה. עכשיו היינו עם מפה בלי קודים, אתה יודע. אני אומר לו, אני צריך להגיע לשם, ואני יודע שבחמש אני צריך להיות במעבר, ויש עוד איזה 3/4 נסיעה, שעה נסיעה עד לשם. אז הוא אומר, אני צריך להגיע לשם, זה נורא קרוב. בוא נלך. אז הוא אומר, לא, אתה לא יכול ללכת כאן. למה? כי צריך לעשות הקפה, זה אזור צבאי סגור. לא יודע מה היה שם, לא רצה שנראה. אני אומר לו, אבל יש לי בעיה של זמן. ואני מדבר אותו באנגלית עילגת. גם הוא לא היה לו איזה אנגלית אוקספורדית במיוחד. ואני אומר לו, בוא נלך ככה נחתוך, כי אני לא אצליח עם הסיבוב הזה. הוא אומר, אי אפשר, זה שטח צבאי סגור. ואז אני אומר לו, אז בוא נלך ככה ישר. הוא אומר, לא, יש כאן שדה מוקשים מ6 הימים. ובאמת היה סימון במפה של שדה מוקשים ישן, מ67. ואז אני אומר לו, אני רואה, יש כזה מתלול של הרכבת החיג'אזית. אתה מכיר את זה, היה שם. ואני אומר לו, בוא נלך על זה. כי שם אין מוקשים, כי זה אדמה מאוד כבושה, ואם יש, נראה אותם. מ67, רוח וזה, חשפה אותם. אז הוא אומר לי, הוא הרגיש אחראי כנראה כלפיי. אז הוא אומר, לא, אסור, זה מוקשים. אמרתי לו, נלך על זה. אז זה היה מאוד חוויה של סרט. הוא יורד על הארבע, קורא, מתפלל לכיוון נקע, קם, הוא היה גבר רציני. אומר לי, נלך. אני ראשון. אמרתי, לא, אני ראשון. לא, אני ראשון. הוא אומר, טוב, שנינו היינו ראשונים, זה מין כזה צער, אתה יודע, הולכים על זה. ואחרינו נשרכים אנשי הרבנות, ואחריהם נשרכים החיילים המצריים. הולכים בטור כזה, כמו בסרט. ואנחנו היינו מאוד נרגשים, והיינו מאוד מתוחים, גם הוא וגם אני. ואנחנו הולכים, בהתרגשות מתחילים להאיץ, מתחילים לרוץ. הגענו לנקודה, בשלום. בדקנו, לא היה מה שחיפשנו, אבל גם זאת תשובה טובה, כי אין, זה גם תשובה טובה. חזרנו, הגענו כמעט על הגבול, בשעה 5 לחלק לצאת, ועוד פעם אני בידיים ריקות עם האלוף ורדי.
זה היה מאוד מאוד קשה, לא ולי, וזה נגמר. היינו אני כבר דילגתי, כשהייתי בבית חולים בשערי צדק, אחרי, לא יודע מה, 8 ימים, אני כבר הייתי במצב שיכולתי ללכת, חופשי כמעט, הצליח וזה, אבל... ואז אמרו לנו שאנחנו צריכים ללכת לשיקום. אמרתי, מה, שיקום? מה? לא רציתי לשום דבר, ואז פגשתי את רמי סואט, שהיה איתנו מדריך, ועלה לרמת הגולן, ומשם הוא חזר, היה פצוע, וכמוני, ורצו לשלוח אותו לשיקום. אמרתי לו, רמי, שמע, אני לא הולך לשיקום, אני הולך לגדוד, אתה רוצה לבוא? הוא היה בא ברמת הגולן בכלל. אמר לי, כן, בוא ניסע. אמר, קח טרמפים, נגיע לגדוד. הגדוד בגדה המערבית בכלל. אנחנו לוקחים טרמפים. והגענו עד אזור הקשרים, בטרמפים. ואנחנו מגיעים לשם, ובלילה אומרים, נשען שם, איפה, מחר נחפש מישהו שיעביר אותנו את התעלה, ויקח אותנו לגדה המערבית. היו שם שוטרים צבאיים באזור הזה, בין היתר, והיה שם אחד כל כך מפוחד, שהוא התחיל להפחיד אותנו, אמרנו לו, מה אתה כל כך מפחד? הוא אומר, אתם לא יודעים איזה ארטילריה יש פה, משהו רצחני. כנראה הוא חווה הרבה ארטילריה שם, והוא אומר, איפה אתם רוצים לישון? אמרנו, פה. אתם משוגעים? אמרנו, איפה לישון? אז הוא אומר לנו, כאן, אתם רואים, זה הרמה של גוויות. אתם רואים לישון על יד. ישנו על יד, לא היה לנו בכלום, ככה עם הבגדים. בבוקר אנחנו קמים, האמת היא שמאוד ריחמתי על השוטר צבאי הזה. זה נגע לליבי, היה לו פחד בעיניים, משהו נורא. טוב, אנחנו צעירים, לא מפחדים, די מטופשים, אבל בבוקר מצאנו איזה מסעית, לקחה אותנו לאזור פאיד, אחר כך מצאנו עוד משהו, עוד טרמפ, והגענו בסוף לאיזה אזור, ואמרנו ברשת הקשר, אנחנו כאן. אז אמרו, טוב, במבה, חרמש, יבוא לקחת אתכם. הגיע במבה, לקח אותנו, הביא אותנו לגדוד. זה היה יומיים לפני סוף המלחמה. הגדוד כבר בפאתי סואץ, פאתים המזרחיים של העיר סואץ. היה לנו שם עוד יום קרב אחד, שניסו גם לחלץ את הכוח של זקן, ואת הכוח של הצנחנים, של יופה, סגן אלוף יופה, במילואים משפחת יופה, אבל צנחן, והיה איזה יום קרב כזה, די קשה, והמלחמה נגמרה. הנגמשים של במבה מביאים את רמי ואותי לגדוד, אנחנו שמחים מאוד, פוגשים את האנשים, זו שמחה גדולה, לראות את האנשים, ואתה מרגיש שאתה בא למשפחה חזרה, היית מחוץ לרחם, עכשיו אתה ברכב חזרה. עלינו על טנקים שנינו, והיה עוד איזה יום קרב, אמרתי, באזור סואץ, והתחלנו לאסוף שבויים שהצטובבו שם, ולהתארגן ולהתייצב כגדוד מחדש. נדמה לי שאמיר התחיל סשנים בערב של תיאור קורות המלחמה. שנדע להפיק לקחים, מה עשינו, איפה היינו. סוג של תחקירים? סוג של תחקיר כזה. אנשים מספרים, הוא שואל, אחרים שואלים, משיבים. זה מה שאני זוכר. בועז כאמור מ"פ, אני סמך מ"פ, שנינו היינו בטראומה מזה שוורדי הלך, וזה שגולדמן הלך. בועז כהן הוא איש חיפה, אז הוא למד בריאלי, נדמה לי שנה מעל מייק גולדמן, כשהיה בפנימיה וגם למד בריאלי. הוא גם מכיר את מייק יותר מקרוב לפני הצבא. היינו די בעוד אחרים שנהרגו, ואני זוכר שישבנו בג'יפ הרבה מאוד פעמים, והחלפנו חוויות, ועצב, היה עצב. אבל היינו צריכים לתפקד, וזה טוב וחשוב שצריך לתפקד, והגדוד התחיל להתייצב, להתארגן, ובאיזשהו שלב הייתה נסיגה לגדה המזרחית חזרה. אנחנו הגענו לאזור
אז ראינו, אני חושב שבאזור מיתלה, ג'ידי, באזור הזה נדמה לי, התארגנו, ואז תמיד היה את הקטע של אבירי לב, מה יקרה אם צריך לתקוף את הארמיה השלישית. תוכניות, עניינים, סיפורים, וישנו המון עם נעליים. כוננות, קומנדו, לא קומנדו, מלחמה. הייתה תקופה קשה, ושם התחלנו את הקורסים. קורס מתקים, כי אנחנו כבר היינו בגדוד מתקים, לא בקקש. והתחלנו לתפקד בקטע של הקורסים, ובאיזשהו שלב אמיר עבר לחטיבה נדמה לי, קיבל חטיבה 14, והמגד, כבר לא זוכר מי המגד, באותה עת, והתחלנו שגרת קורסים, שגרת קורסי מתקים. מזורזים? קורסים מזורזים? די מצוות, כן, דחוסים יותר מהרגיל, כן. אחר כך זה התנרמל, אבל בהתחלה זה היה מזורז, ובאו כל מיני אנשים שאפילו חירניקים, שעשו הסבות וכל מיני כאלו. בסדר, ניסינו לעשות הכי טוב שאפשר, ובאיזשהו שלב בועז כהן עולה לרמת הגולן, אני נהיה מ"פ, והגענו, הבסיס קבע שלנו היה בירטמדה. לא, זה היה צומת הג'ידי, לא בירטמדה. בירטמדה היה דרום יותר, היה אוגדה. ובצפון יותר היה גדוד השלישי 532, קמת מגח. אנחנו היינו קמת שוט. והייתה חטיבה 500 על יד מצבת פארקר בפתחת המיתלה. זה היו שלושת הגדודים של החטיבה 460 בית ספר השריון. ואני מ"פ מתחיל עם עבודה שגרתית, מסלולים, אימונים, אימוני מחלקה, אימוני צוות, כל התרגולים למיניהם. היה אזור מדהים ויפה באזור הזה בסיני, אזור הג'ידי, בכלל כל האזור הזה מאוד יפה. והייתה לנו שגרה של סיני. באיזשהו שלב אני סיימתי תפקיד מ"פ, ואז תפקיד היה שנה, לא כמו עכשיו שנתיים או משהו, ולא ידעו מה לעשות איתי. אז אמרו לי, לך תהיה קצין מבצעים וקצין הדרכה באוגדה, אוגדה 162. הלכתי. וקצין האג"ם היה עוזי לנצנר, מפקד האוגדה היה אני חושב, היה דוביק תמרי, סגן מפקד אוגדה היה אמנון רשף, אני עבדתי הרבה עם אמנון כסגן מפקד אוגדה, יהודים מרשים מאוד, מפקד קרבי יוצא דופן, והסיפורים. מח"ט 14 במלחמה. מדהים, איש מדהים. ובלי רעשים וצלצולים, איש מאוד מאוד רציני, דוביק, איש מאוד מיוחד. וסיפור מעניין, בסיני היה סבב משולש. מפקד אוגדה, סגן מפקד אוגדה שבת הבאה, קצין אג"ם אוגדה שבת שלישית, חוזר חלילה, ואחרים היו יוצאים לחופשות. אני הייתי בתור קצין באג"ם הכי חלש, הכי צעיר, אז הייתי מפקד האוגדה, בשבת שהוא נשאר. ודוביק היה יוצא בשבת לסיור שטחים, היה לוקח צידנית, את הקשר שלו, ואני תמיד הייתי מצטרף אליו לסיורים. עכשיו הוא תמיד דיבר, יש לו כושר ביטוי נפלא, אדם רחב אופקים. ואז באיזשהו שלב הוא נתן לי ספר, אמר לי תקרא את הספר הזה. אמרתי לו מה זה הספר הזה? זה הספר שכתב ראש המטה של רומל במדבר המערבי. הוא היה קצין מאוד מיוחד. אני קורא, שבת הבאה הוא מדבר, אחרי 3 שבועות, איך, מה קראת, מה? מסביר לי. נתן לי עוד ספר של
גנרל גרמני שניהל את קרב הנסיגה וההשעיה באיטליה, מדרום לצפון. כנראה היה קרב מאוד מוצלח מבחינת הגרמנים. אז את הזיכרונות שלו. וככה הכניס אותי לעולם התיאוריה הצבאית, והוא גם מדבר, תענוג לשמוע אותו ולהבין מה שהוא אומר. אז הייתה לי חוויה מאוד מעניינת גם שם. באיזשהו שלב סיימתי את התפקיד, בגלל שהייתי בתפקיד הזה, אז הייתי המון במודיעין, כי מאוד מצאו חן בין אנשי המודיעין. אחד מהאנשים במודיעין היה קצין שטח, סימנטוב המפורסם, שנתן את ההתראה על כך שהמצרים מתכוונים להתחיל מלחמה, ובפיקוד דרום לא הקשיבו לו. קצין המודיעין של פיקוד דרום היה טיפוס אטום, וזכרו לו את זה שהוא נתן את ההתראה ופירש את השטח כתחילת מלחמה. הוא היה גם טיפוס מעניין מאוד, בכלל כל אנשי המודיעין היו אנשים מאוד נבונים ויודעים את ההלכה שלהם, למדתי מהם המון, והייתי אז קמב"ץ חפ"ק מפקד האוגדה בחירום. ועשינו תרגולים, והיו תרגילים וכל מיני עניינים. באיזשהו שלב סיימתי תפקיד ורציתי לחזור לגדוד. אז נהייתי סמג"ד של גדוד 198. ועוד פעם, מסלולים, כל התרגולים וזה. ובאיזשהו שלב, אני סמג"ד, סיפור נחמד היה, עוזי בן יצחק היה קצין האג"ם של האוגדה, בשלב שאני הייתי סמג"ד. והוא אדם עם עבר קרבי מפואר מאוד, היה מפקד סיירת צנחנים, אחר כך מפקד חטיבת הנ"ט באחד ממלחמות הגליל, והצליח מאוד בתור שכזה, ואצלנו היה קצין אג"ם. כנראה איש קרבי מעולה, אבל איש מטה לא מעולה. זמנים לא הסתדרו אצלו. עכשיו, היה אמור להיות תרגיל לחטיבה 500. תרגיל חטיבתי. ואנחנו היינו צריכים לעשות לה ביום אויב. ועוזי היה כאילו ארגן את הביום אויב. אז הוא לקח את 3 הסמג"דים של חטיבה 460, ואמר, אתם כל אחד מח"ט. ונעשה סיור שטחים, ואתם ילד לפי דגלים, אתה אומר את גודל הכוח, סוג הכוח וכו'. טוב, כל פעם הוא קובע, תבואו למתג זה, בציר זה, חצי שעה לפני כן, סליחה, דחה, עוד פעם, הלא, חזור, ואנחנו מטורטרים באיזשהו יום, הוא אומר, אנחנו ביום חמישי, נהיה בשעה 10 בבוקר בנקודה זאת וזאת. אנחנו אומרים, יום חמישי זה יום שחוזרים בטיסות לעורף. אנחנו ניתקע בשטח, לא יהיה לנו טיסות. לא מעניין אותי, הוא נשאר בתורנות באותה שנה. טוב, מגיעים, כמובן לא סיימנו את זה, כי היינו צריכים לנסוע להמריא עם המטוסים. אז הוא אומר, ביום ראשון, שעה 9, לא יודע מה, באיפה שסיימנו, באמצע השטח. אומרים לו, תשמע, זה לא הגיוני. אני בכלל סרן. בא לטיסה, בא רב סרן, הוא מוריד אותי בשדה התעופה. ככה זה היה הכלל. אז אנחנו לא בטוח שנגיע, ואם נגיע, להיכנס לשטח, זה מורכב. לא מעניין אותי. טוב, יום ראשון, אני דווקא מגיע לרפידים בשדה התעופה, אבל הג'יפ שבא לקחת אותי, נשרפה לו כל מערכת החשמל. בגדוד אין רכב אלטרנטיבי, אני תקוע ברפידים. זה שנשאר בשטח לא זוכר למה לא הגיע, אף אחד לא הגיע בקיצור. הוא חטף, תרגז מאוד, ואז בדיוק הגיע דן שומרון להיות מפקד אוגדה. הוא היה שבועיים מפקד אוגדה, ואז שקרה המקרה הזה עם עוזי, ואז באיזשהו יום אחרי כן אומרים לנו, תגיעו ללשכת מפקד האוגדה. כל 3. טוב, אמרנו, בטח יש ברור, מה? דן שומרון, מפקד האוגדה כאמור, אחרי אנטבה, לא היית יכול להתקרב אליו מהעילה, היית נעדף החומה.
טוב, אנחנו מגיעים לשם, יושבים בלובי, ואני הייתי קודם באוגדה, אז אני הכרתי את הרל"ש, גיידה, טיפוס גם כן. אני אומר לו, גיידה, תגיד לי, מה קראו לנו? ראיתי שהוא מתחמק, לא יודע, לא. אמרתי לו, מי בחדר? שאליו אנחנו היינו אמורים להיכנס, הוא אומר, דן שומרון, עוזי בן יצחק והקשלה, קצין שלישות אוגדה. אני בא לחבר'ה, אומר להם, חבר'ה, זה משפטים. מה פתאום משפטים? צריך לשפוט אותו, מה הקשלה עושה שם? זה משפט, לזו את הערכה שלי. שם התחלתי את הקריירה המשפטית שלי. ואז באיזשהו שלב פותחים את הדלת, דוחפים אותי, אתה הולך ראשון. אני מגיע, אני יודע שזה משפט, אני עומד, נכון? משפט עומדים. דן שומרון אומר לי, שב. קצת בלבל אותי. אומר, תשמע, ככה אפשר לנהל אוגדה, זה, עוזי אומר ככה. ואומר, מה יש לך להגיד? אני מתחיל לטעון, טענות. ואני רואה שהוא לא מקשיב לי כל כך. הוא מכבד אותי, אבל הוא לא מקשיב, זה לא מעניין אותו כל כך מה שאני אומר. ואני כמובן מספר את כל הסיפור. באיזשהו שלב הוא אומר לי, אתה יודע איך גומרים עניינים בצבא? אני אומר לו, לא. הוא אומר, יש טופס 630. אני אומר לו, זה היה משפט? הוא אומר, כן. אז אמרתי, אם זה היה משפט, אני לא מוכן להישפט בפניך. דן שומרון, עם קומטה שחורה, זז בכיסו קצת בחוסר נוחות, הוא אומר, אתה מבין מה המשמעות של זה? אמרתי לו, כן, לא הבנתי כלום. הוא אומר, אני קצין שיפוט בכיר. אם אתה לא נשפט בפניי, אתה הולך לבית דין צבאי. אני פנימיון, רוצה רק להתקדם, בית דין צבאי פתאום. אמרתי, אם זה מה שאתה חושב צריך להיות, אז זה מה שיהיה. ויצאתי. עכשיו, הקשלה כל הזמן מדבר אליי בעיניים ובפה, כי הוא הכיר אותי שהייתי באוגדה. אידיוט, מה? תתעשת. כי בחוץ אמרו, אנחנו לא מוכנים להישפט, אם זה משפט. אז אני קיימתי את זה. אני יוצא החוצה, מבויש לגמרי. ידעתי ששברתי את שרשרת הפיקוד. אז אני לא מוכן להישפט בפניו. אני אומר להם, מה קרה? והרגשתי כל כך מבויש, עליתי אל הג'יפ, חזרתי לגדוד. הם כמובן הסכימו להישפט, קיבלו נזיפות. טוב, אני סמג"ד, באיזשהו שלב המג"ד שלי היה נאלץ להגיע לעורף, כי הייתה לו בת כנראה עם קשיים מיוחדים, ואשתו לא יכלה להחזיק מעמד, אז הוא עלה תוך יומיים, עזב את הגדוד. התקשר אליי דני ורדי המח"ט, הוא אומר, חודק, אתה יכול להחזיק מעמד, כי רוצים לתת לי מג"ד שאני לא חושב שהוא ראוי, ואני צריך לחפש מישהו אחר. אמרתי לו, מפקד, אני יכול להחליף גם אותך אם צריך. ככה, דני ורדי. אני הייתי אז תרנגול צעיר, ונהייתי ממלא מקום מג"ד. בלי שעשית שום קורס מ"פים, עוד לא עשית כלום? קורס מ"פים עשיתי אחר כך, ואחר כך קורס מג"דים. בקיצור, אני במצב הזה, ואז אני אומר לדני ורדי, איך אני יכול להיות ממלא מקום מג"ד? הרי דן שומרון לא הסכמתי לשפט בפניו. אמרתי לו, שמע דני, המח"ט, לא קראתי לו דני, אני עוד חצי שנה מסיים את 6 שנים שלי בצבא. תן לי איזה תפקיד מטה. אני אעלה מהשטח, לא נעים לי, אני מרגיש לא טוב. ואז הוא אומר לי, תשאיר לי את האדומים, אתה תהיה בגדוד, תפעל מה שצריך לעשות. אני בגדוד, ממלא מקום מג"ד, אין לי סמג"ד, וממשיך את השגרה. ומסיים קורס, מתחיל קורס מת"קים, ומ"כים חרמש היה גם אני חושב, ומתחיל להריץ את הגדוד. ידעתי שבגלל המלחמה היה לי תודעה מבצעית מאוד שונה ממה שהיה בעבר לפני המלחמה. אמרתי, אני מתרגל את הגדוד בהפעלת הגדוד למלחמה. הכנתי מפלוגת מפקדה, מחלקה, תרגלתי, הסברתי מה עושים, מה השלבים וכו'. הרי בכוננות אתה צריך גם לקחת
על ריו את התחמושת מהבונקר, סיפור שלם, תאגד וחטג וזה. התחלתי מהם, אחר כך תרגלתי את הפלוגות לתנועת לילה בדממת רדיו לעמדות שלנו, ובאיזשהו שלב היה ימי כוננות שהכריז הרצל שפיר, והוא נופל עליי. אני באימוני מחלקה, בלאגן, כולם בשטח, תקלות, עניינים, הופעלת. טוב, היה מזל שאני הכנתי את עצמי, זה עבד מצוין. הגענו בלילה לעמדות, דממת רדיו, הכל תפקד מצוין, בגלל שתרגלנו. מוחת הרצל שפיר עם המסוק שלו, אומר לי, כל הכבוד, עשית את זה יפה מאוד, טק, הולך, שלום, הוא כזה פרוסי, כמו גנרל פרוסי. אני הרגשתי בכלל בעננים. יום אחד יש מטה מול מטה, חטיבה 460 מול גייס גשות שריון, אלוף מוסא פלד, יושב עם דני ורדי. מטה מול מטה. באיזשהו שלב, דני אומר, אולי אני אתן לך לדבר עם כל אחד מהמג"דים, אם יש לו איזה משהו. אז דני מתקשר בין היתר אליי, אומר, חודק, אני יושב פה עם האלוף משה פלד, יש איזה משהו שאתה רוצה לעלות, שלא העלית, כי עשינו הרי הכנות לזה. אמרתי לו, כן, מה אתה רוצה? הוא מתחיל לצחוק, הוא הבין שאני משהו, יש פה איזה מזימה. אני אומר לו, שמע, אני המג"ד הכי צעיר בחטיבה, ואין לי סמג"ד, זה נראה לך הגיוני? אז אני חייב סמג"ד. אז הוא מתחיל לצחוק כזה, צחוק כבוש כזה, הוא אומר את זה לאלוף פלד. ואלוף פלד אומר, הבחור צודק, יש לו קול כזה, אתה יודע, במוסה. הביאו לי סמג"ד, רב סרן, אני סרן. רב סרן ממילואים. הוא עשה הסבה לשריון, היה חרמשניק. תשמע, הוא היה מבוגר, אז הוא ידע לקבל אותי. עכשיו אני גם רכשתי לו כבוד, כמובן. אחרי שבועיים לקחו אותו לאיזה תפקיד אחר. ונשארתי בלי סמג"ד. אז עסק מתגלגל, מגיע מסדר סיום. בבוקר אני שומע פק, כדור 9 מילימטר של עוזי. אמרתי בטח איזה שומר פלט כדור. ואני רואה שהאמבולנס נכנס לרחבה הגדודית. אני שואל מה קורה, אומרים לי חייל ירה בעצמו. זה היה היום של המסדר סיום. מסתבר שאנחנו הדחנו אותו מהקורס, הוא הלך למח"ט, המח"ט אמר לו אין מה לעשות, זה המצב, והוא ירה בעצמו. עכשיו הוא לא ירה עצמו בצד שמאל, בצד ימין, עשה חור עברו. הוא היה איזה קיבוצניק או מושבניק, הוא התבייש בזה שהדיחו אותו וכו'. קיצור, היה סיפור, ומסדר סיום, לא זוכרים, זה היה עם הרמטכ"ל, ועברנו את זה, ואז נגמרות לי פחות או יותר 6 שנים. הסיפור אחד משונה, מיוחד אולי, לקראת לפני השחרור, לפני סיום 6 שנים. ישי וקסלר נהיה קצין אג"ם חטיבה 14 של אמיר יופי, הוא הלך איתו. ואנחנו היינו בקשר ידידותי כי היינו באותם קורסים ביחד, אני גם מאוד חיבבתי אותו. ואמרנו באיזשהו שלב, בוא נכין עבודה על יחידה שיודעת לפעול, היא יחידה משוריינת עם טנקים, שיודעת לפעול בעומק האויב. לחדור ולפעול במרחב העורפי של האויב, לשבש אותו. ושהיא תתאמן בירי בצליפה, צלפי טנקים, ובירי בלילה, פעולות, שתהיה כמו מעין סיירת מטכ"ל על בסיס טנקים. כתבנו עבודה, 70 עמודים מודפסים, המזכירות הדפיסו לנו, פקידות הלשכה. אני חושב שזו הייתה עבודה לא רעה. טוב, באיזשהו שלב אמרנו, מה עושים? טוב, אחלה נייר. אמרנו, ניתן את זה למפקד הגייס, לרעלה של מפקד הגייס. נתנו לו. אחרי כמה זמן,
הוא חוזר אלינו, אומר, אלוף פלד, מפקד הגיס, עשה על זה ישיבת מטה גייסות שריון, ומאוד מעריך מה שעשיתם, וכו' וכו'. אני אומר לווקסר, מזה לא יצא כלום, כי אין לו השפעה מעבר לגייסות שריון, וזה משהו אחר כבר. אז הוא אומר, מה נעשה? עכשיו היינו אצל טליק, טליק שלח אותנו לאריק שרון להציג את זה. עשינו עבודה רצינית. אמרתי לו, אתה יודע מה? בוא נפנה לאהוד ברק, הוא תמיד יודע להסתובב שם על יד הרמטכ"לים, כבר היה לו שם כזה. הוא אומר, מה אנחנו וברק? אמרתי לו, אתה זוכר שהוא היה מפקד גדוד 532, קמת מגח? אני הייתי אז מ"פ בקמת שוט, והייתה השתלמות חטיבתית. ובהשתלמות החטיבתית, מדי פעם שלחו, אמרו לזה, תכין את הנושא הזה, את הנושא הזה, ואני הכנתי נושא של בליסטיקה סופית של תותחנות טנקים. מה קורה עם הפגז, ואיך זה, פיזיקה ושמיזיקה וכל שאתה. עכשיו אני אדם יסודי, אז למדתי את זה לעומק העומקים. ונתתי את ההרצאה בפורום חטיבתי. ברק היה שם כמו מפקד גדוד בחטיבה. אחרי ההרצאה הוא ניגש אליי, לחצי את היד, אומר לי, תשמע, אני למדתי את הדברים האלו, ההרצאה הייתה מעולה. טוב, אני אומר לו, הוא יזכור אותי. הוא אומר, מה יזכור אותך? עבר כל כך הרבה זמן, יש לו דברים בראש, 100,000 דברים. אמרתי, בוא ננסה, תרים טלפון. לא זה אני, אם יזכור, יזכור, לא יזכור, לא יזכור. השגנו את הטלפון של ברק בבית בנווה מגן, לא היו אז ניידים. מתקשרים אליו, אישי ואני, רוני. אני אומר לו, אתה יודע, גמגמתי את זה. אני אומר לו, מדבר דוד חודק, אני ממלא מקום מג"ד, זה איתי גם קצין אג"ם 14, חודק, הוא זוכר הרי כל מה שאתה רוצה ולא רוצה. דחה, אנחנו רוצים פגישה איתך. טוב, תבואו עוד שבוע, לא זוכר, אנחנו באים אליו לנווה מגן, מציגים לו את הנושא, אומרים לו, עברנו את טליק, עברנו את אריק שרון, שניהם חיוביים, הוא אומר, תנו לי רגע את זה, שככה, מה אתם רוצים ממני? מה דעתך? הוא אומר, זה נשמע מעניין. מה אתם רוצים? אנחנו רוצים שתשים את זה על השולחן של הרמטכ"ל. מסתכל עלינו, עוד פעם מסתכל על העבודה, אומר, תראו, רמטכ"ל לא קורא 70 עמודים. תכינו executive summary. אני לא יודע מה זה executive summary. איפה אני יודע? אמרתי, מה אני אשאל? זה פדיחה. אבל אמרתי, אם אני לא אשאל, מה נעשה? לא יודעים מה לעשות, גם אישי לא יודע מה זה. אני אומר לו, מה זה executive summary? הוא אומר, תמצית מנהלים, עמוד עד עמוד וחצי, נותן לנו את ההנחיות הבאות. הרמטכ"ל קצר רואי, אותיות גדולות, שני רווחים בין שורה לשורה, זה התדריך של אהוד ברק. עמוד עד עמוד וחצי, תמצית הרעיון. ואני אשים את זה על שולחן הרמטכ"ל. הוא שם את זה עם התמצית. ואז אחרי חודש אנחנו מתקשרים אליו לשאול מה קורה. הוא אומר, תבואו. אנחנו באים, אז מתחיל ככה את השיחה. הרמטכ"ל מוטה גור מעריך מאוד ששני קצינים צעירים בשריון מנסים לייצר רעיונות. אמרתי לעצמי, לא יקרה כלום כבר. ואז הוא אומר, אבל הרמטכ"ל אמר, כל עוד הרמטכ"ל לא יקום ולא יהיה. אני אומר, אז שואלים למה? הוא אומר, הרעיון יפה מאוד, אבל הרמטכ"ל מסביר לאהוד, אני עכשיו צריך להכפיל את הסד"כ של צה"ל, להכפיל את סד"כ אוגדות משוריינות. ואני צריך את האנשים הטובים, לא מרוכזים ביחידה מיוחדת, אלא מפוזרים במערך. ואני הייתי מפקד סיירת צנחנים, אני יודע מה זה יחידות מיוחדות, הן טובות בין המלחמות, במלחמות הן לא תורמות הרבה. ואני צריך לפזר אותם עכשיו בכל המערך, ולא לרכז אותם ביחידה מיוחדת נוספת. נשמע הגיוני, כן? טוב, וזה, נגמרה הפרשה הזאת, אני אמרתי, אני כבר עוזב את הצבא, ובזה נגמר השירות שלי. לקראת השחרור, היה איזה שלב בחיים שלי שהחלטתי שאני עוזב את המסלול הצבאי, ועובר למסלול האזרחי,
זה היה הפתעה עבורי והפתעה עבור מי שהכיר אותי, כי אני הייתי מורעל צבא, והיה שלב שהחלטתי להתנתק. היו שתי פגישות קשות בשלב הניתוק. אחד עם האלוף משה פלד, שקרא לי לרעיון, אמר שמעתי שאתה משתחרר, וניסה לתת לי כל דבר אפשרי, לך לבית ספר למלחמה בצרפת, אמרתי לו, יש לי 4 בצרפתית, בגימנסיה הרצליה, לך לפורט-אוד, בית ספר לשריון, מה אני ילד, אמרתי לשנה, אמרתי לו, זה לא מתאים לי, אני רוצה ללמוד, והוא אמר, אתה לא מבין מה אני אומר לך, כי אני צריך להוריד משפחה שהתכוננה לנסוע עם בחור שעשה תפקיד סגן אלוף, לא נראה לי. אתה כבר נשוי אז? לא הייתי נשוי, הוא אומר, מה אתה רוצה לעשות? אמרתי, אני רוצה ללמוד. בטכניון חשבתי שאני אהיה מהנדס מכונות, טנקיסט, מהנדס מכונות. הוא אומר, אז תלמד על חשבון הצבא, מה הבעיה? אמרתי, אבל יש לי שכר של 4 שנות קבע, כי פנימיון מקבל עוד שנת קבע, שכר על השנה השלישית של החובה. ולא היה לי אפשרות לבזבז את זה, יש לי הרבה כסף. קיצור, הוא איש מאוד מיוחד, מוסא, אני מעריך ואוהב אותו עד היום. ואז דיבר, ואז הוא אומר, איך אני משאיר אותך בצבא? אמרתי, יש תפקיד אחד. הוא אומר, מה? אמרתי, אני רוצה להשלים תפקיד מג"ד. עשיתי 4 חודשים, ממלא מקום. אני רוצה להשלים שנה, עד שנה זה היה תפקיד. הוא אומר, זה לא. אני אומר לו, למה לא? הוא אומר, תראה, אני בקשר טוב עם צבא ארצות הברית, הוא היה מיודד עם איזה גנרל אמריקאי, אני לא זוכר, שלמד ממנו את הקרבות ברמת הגולן. הוא אומר, אני למדתי מהם, הוא אומר, אתה יודע, האמריקאים עושים תהליכים וניסיונות של 20-25 שנה. זה לא הרשים אותי, אז לא הבנתי את הפוינט. אז הוא אומר, תראה, הם עשו ניסוי, שלקחו קצינים מוצלחים שחשבו אותם טובים מאוד, ורצו לראות מי מהם נהיה גנרל. ובדקו עם אלו שלא נהיו גנרלים, למה הם לא נהיו גנרלים. והם הגיעו למסקנה שאלו שנהיו גנרלים, זה אלו שהצליחו להשעות אותם במרוץ שלהם בתפקידים, בתפקיד רוחב, בלימודים, בזה. ואלו שרצו מהר, נכשלו. הם שאלו למה הם נכשלו, והם לקחו מקוריאה 25 שנה. הם נכשלו מכיוון שהסביבה לא רצה שהם יצליחו. אני לא עד הסוף הבנתי, אבל הבנתי שיש פה משהו חכם. והוא אומר למשל, הסמח"ט שלך, יש לו בן בגילך כמעט, שעכשיו רק בצבא. איך הוא יתייחס אליך? במיוחד שאתה עושה מסלול כזה, מה יראו? ינסו להכשיל אותך, לא יראו עליהם. לא יקבלו את ההצלחה שלך. אבל אתה בוגר מלחמת יום כיפור. אתה ניסיון. אבל גם הסמח"ט בוגר מלחמת יום הכיפורים, ואחרים. הוא אומר, יכשילו אותך, ואני רוצה אותך בצבא. כך הוא אומר לי. אני הייתי אז תרנגול צעיר, ולא יכולתי לקבל את זה. אחרי 8 שנים, באתי לבקר אותו מדי פעם בנהלל, מאוד הערכתי אותו. אחרי 8 שנים אמרתי לו, מוסא, עכשיו אני אבין מה אמרת. הוא אומר, אבל אני איבדתי אותך. אז זה היה לי מוסא. ואז, אחרי מוסא, קוראים לי לאקה, בקריה. אמרתי, מה לי ולאקה? תבוא ללשכת ראש אקה. אני מגיע לקריה, לא יודע איך נכנסים בכלל, נכנסתי, ואני מחכה בלשכה של ראש אכ"א, אלוף ורדי, זכרו לברכה, והייתה לי שיחה איתו, שיחה מאוד מרגשת מבחינתי, אולי גם מבחינתו, שהוא אמר לי, שמעתי מאלוף פלד שאתה משתחרר, ואתה צריך להישאר, הצבא צריך קצינים טובים וכו'. והוא סיפר לי, אומר לי, תשמע, אפילו הבן שלי לא עמדתי על כך שימשיך לשרת,
כי הוא קצין טוב, אבל אתה שונה. אני כבר הייתי עם החלטה מלאה שאני עוזב, אז אמרתי לו בנימוס ובכבוד שאני נוטה, אני אחשוב על זה, אבל אני נוטה לחשוב שאני מנתק את עצמי מהצבא, זה תפקיד במילואים. אבל, ובזה נגמר העניין, ואחר כך השתחררתי. במילואים הייתי בשלב ראשון קב"ץ חפ"ק אוגדה, ואחר כך נהייתי קצין אג"ם באוגדה, אוגדת בליש, אוגדת טנקים. הייתי קצין אג"ם של אולי איזה 8 מפקדי אוגדות. הייתי יכול לעשות כמעט בוחן מפקד אוגדה, כבר ידעתי הכל, מתי צריך לעשות את זה. הרבה תרגילים היו אז, לא חסכו שעות מנוע. וככה בעצם עברו עליי המילואים. איזה קורסים עשית במילואים? במילואים עשיתי קורס מג"דים במילואים, וזהו, זה בעצם הדבר היחיד שעשיתי. פיקדת על גדוד מילואים סוף סוף? לא. כלומר, בסוף רק הייתי במטה, כבר לא הצלחת לפקד על גדוד? לא. יום אחד, אגב, ביקשו ממני, אבל אני כבר הייתי במסלול של עורך דין. זה היה לי מסלול מאוד טוב. אגב, יום אחד היה תרגיל, שמפקד האוגדה מתרגל, זה בוגי יעלון. הוא מפקד בליש חדש, 3 שבועות, ונופל עליו תרגיל מפקד אוגדה, תרגיל אוגדתי. הוא נקרא, הרי בבליש אם אתה לא משגיח, יש לך 3 הרוגים בשעה. אז הוא רץ לשם, בא לכאן, נועל קרב, באיזשהו שלב, אמרתי לו, למה שלא תבקש לדחות את התרגיל? גם הצבא ייהנה מזה, גם אתה תהנה מזה. אז הוא אומר לי, מין תשובה בוגית אופיינית, חודק, אתה חושב שאם לי זה לא מתאים באופן אישי, אני צריך לשבש את גרף האימונים של צה"ל? טוב. הוא היה בנועל קרב, והתחיל התרגיל. תותח על. הוא פשוט עשה תרגיל, והיה לי פרספקטיבה. תרגיל מצוין. אני גם ראיתי בדו צדדי אחרי התרגיל אש, הרי מה הבעיה הגדולה? לזהות את הכוח העיקרי של האויב, ומתי אתה מפעיל את העתודה. אלו הדילמות של מפקד אוגדה. עכשיו אני כבר הכרתי את הכל. כל דבר הוא עשה כמו שצריך. באמת. כל הכבוד לו. גומרים את התרגיל, אז אני מילואימניק רק רוצה לברוח, אני אומר לו, אני יכול להצטרף אליך לנסוע לבליש, כי גמרנו את זה לא זוכר, משאבי שדה, באיזה חור. הוא אומר, כן. אני עולה על הווגוניר שלו, הוא יושב על יד הנהג ונוסעים. חצי שעה הוא לא מוציא הגה, גם אני לא. ואז הוא אומר, תגיד לי, למה אתה לא מח"ט? אמרתי, קודם כל צריך מפקד גדוד. לא היית מפקד גדוד? לא. הייתי ממלא מקום. אז למה אתה לא מח"ט? אמרתי, תראה, אני כרגע שותף במשרד עורכי דין. אני מאוד מאוד עמוס. אני לא יכול לקחת את האחריות הזאת עכשיו. אבל יש לי הערכה רבה לאיך שהוא עשה את התרגיל. באמת, כבוד רב לאיך שהוא עשה. גמיש, מחשבה חדה, שולט בעניינים, כל הכבוד לו. קיצור, היו כל מיני מפקדי אוגדות שם, הייתה חוויה. אני כאמור הלכתי ללמוד משפטים. רגע, לפני שאנחנו מגיעים לפרק של המשפטים, מתי אתה משתחרר בכלל משירות המילואים ואיזה עוד תפקידים עשית? תראה, בשירות המילואים התחלתי כקמב"ץ חפ"ק מפקד אוגדה, עברתי להיות קצין אג"ם ובזה סיימתי עד גיל 55 שהייתי בתפקיד הזה. היה שלב שפגש אותי, לקראת סוף השירות שלי במילואים, היה סגן קצין אג"ם באוגדה, שאני הייתי קצין אג"ם, הוא אומר לי, זה תרגיל אחרון, שמע, אולי אתה תיתן לי להיות קצין אג"ם, תהיה על ידי, תשגיח,
אני רוצה לתרגל את זה, אני כל הזמן בסגן, אמרתי יאללה, ביקשתי אישור שזה יקרה, עשה תרגיל לא רע בכלל. ובאיזשהו שלב אמר לי, אתה יודע מה, לך, באת עכשיו, אתה רוצה להחזיר אותי, תלך הביתה, עשית כבר מספיק. הבנתי אותו, אמרתי יאללה, אני הולך. והייתי סתם בלי תפקיד איזה שנה וחצי, בגיל 53, 4, אני לא זוכר. אז ב-55 הפסקתי. יום אחד פוגש אותי גבי הרמטכ"ל. אשכנזי? גבי אשכנזי. חודק, מה קורה, מה פה, מה שם? אמרתי לו, הכל בסדר. מה אתה עושה במילואים? אמרתי, אני לא עושה כלום. מה זאת אומרת? אמרתי, גמרתי תפקיד, וסיפרתי לו את הסיפור. אומר לי, אתה יודע מה? אולי תבוא להיות אצלי בלשכה במילואים. הוא היה סגן הרמטכ"ל. אמרתי לו, מה המשמעות של זה? הוא אומר, יש דברים לעשות. אני אשמח אם תגיע. אמרתי, טוב, מתי לבוא? הוא אומר, אל תבוא עכשיו, כי אתה אסור לך לקרוא עיתון אצלי, אין לך סיווג. אמרתי, מה לעשות? הוא אומר, יבואו מהשב"כ, אסור לך סיווג. באו, עשו סיווג, זה לקח המון זמן, אני לא יודע, עד שהם באו ועד שהם זזו, ואז הוא כבר הפסיק להיות סגן רמטכ"ל, ולא נהיה עוד רמטכ"ל, הוא נסע איזה משהו, הוא נסע לארצות הברית או מה, ואז נדמה לי, נהיה סגן רמטכ"ל, ההוא מגולני גם כן, שכחתי, שהיום מנהלת נשר, אלוף, לא זוכר את השם, אמרתי, אני כבר לא מכיר אותו, נעזוב את זה, וירדתי מהעניין, וזה היה לקראת הסוף, וכאמור, אחרי 6 שנים השתחררתי, הלכתי ללמוד משפטים באוניברסיטת תל אביב. רצית ללמוד בטכניון, והגעת למשפטים. כן, רציתי, וכשהבנתי, הייתי צריך לעשות השלמת בגרות, כי בגימנסיה הרי לא למדתי כמו שצריך. אז עשיתי השלמת בגרות, בגיל 24 זה קל מאוד. ואז פניתי ציונים גבוהים מאוד, פניתי לפקולטה המשפטים, אמרו לי, התקבלת. איזה אוניברסיטה? תל אביב, פה. אני שמח וטוב לבב, שבועיים לפני שמתחילים הלימודים, מקבל טלפון, לא התקבלת. מה זאת אומרת לא התקבלתי? אין לך בגרות. אמרתי, מה זה אין לי בגרות? יש לי ממוצע אדיר. לא, אבל אין לך תעודת בגרות. מה זה? יש לך 4 בצרפתית. תביא 5, זה יהיה בסדר. אני רץ לגימנסיה, פוגש את סגן המנהל, אומר לו, תשמע, זה המצב, אני צריך להיבחן, אני צריך לקבל 5, זה הכל. במקום 4, 5. הוא אומר לי, מה אני אעשה לך? יש איזו מורה גמלאית, תלך אליה. אני הולך אליה, זאת מורה שתמיד העיפה אותי מהכיתה. אבל באתי עם מדים, וזה, יפה כזה, ערכה אותי מאוד יפה, ואז היא אומרת לי, רק רגע, היא הולכת לחדר אחר, מפשפשת באיזה קרטסות שהיא הביאה איתה, חוזרת, אומרת, אתה היית תלמיד רע מאוד. אמרתי, נכון. ואני כל הזמן אומר, אני צריך 5, כאילו, לא לצפות למשהו. ואז היא מביאה לי את הספר התחלת, היא אומרת, בצרפתית שלומדים ממנו, אתה יכול ללמוד חצי ספר? אמרתי, עוד שבועיים מתחילה שנת הלימודים. אני כבר לא אהיה שגריר בצרפת. שליש ספר. קיצור, ראתה שממני כבר לא יצא כלום. היא אומרת, אתה יודע מה, זה היה יום חמישי. תלך, ביום ראשון תלך לגימנסיה, יהיה לך ציון. אני הולך לגימנסיה 6. אז קבלתי לפקולטה למשפטים. במשפטים למדתי, אהבתי מאוד את המקצוע, זה מקצוע פנטסטי ללמוד אותו, גם לעסוק בו. מאוד מעניין. ואמרתי, אתה יודע, כולם שם, אחד בן של עורך דין, השני דוד שלו, אבא שלי היה רתח, לא, אין משפחה עורכי דין. אמרתי, איך אני אבנה לעצמי מסלול? אמרתי, אני אלך לכל מה שאחרים בורחים ממנו במשפטים. משפטנים לא אוהבים דברים מתמטיים, דברים מספריים, שוק הון, מיסים, לא אוהבים את זה. מעטים אוהבים. אמרתי, אני אלך לזה. והלכתי לזה. וגם היה מאוד מעניין. וככה התקבלתי לאיזה מקום להתמחות, אחר כך עברתי לפרופסור יוסי גרוס, שם למדתי מיסים שנה, אצלו רציתי ללמוד שוק הון, ונשארתי איתו עד פרישתי.
ואיתו גדלתי ואיתו צמח המשרד, והייתה לי חוויה מקצועית מדהימה, מאוד מעניינת. וזהו. לא, אנחנו לא יכולים לסיים את המפגש הזה בלי שאני אשאל אותך מה אתה עושה היום, בלי להיכנס לפוליטיקה ממש. ספר לי קצת על הפעילות שלך היום. אוקיי, אני כאמור הייתי ראש משרד של איזה 230-220 עורכי דין בתל אביב. איך קראו למשרד? פרופסור גרוס חודק פשוט. ויוסי גרוס הוא היה מוביל, הוא מרצה במשפטים פה היה בתל אביב. ובאיזשהו שלב, כלומר לפני 3 שנים לפני, שהייתי בגיל 67 בערך, הייתה השתלמות. אני עסקתי בתחום של חברות, שוק הון, מיסוי, עסקאות בינלאומיות, מרג'רס ואקוויזישנס, כל מיני דברים בתחום, מאוד מאוד מעניין, היה לי מאוד מאוד מעניין. בגיל 67 בערך, אני חושב, הייתה השתלמות של לשכת עורכי הדין באילת, מדי פעם עושים השתלמויות שנתיות באילת, ואני הייתי שם, והייתי באיזה פאנל, היו שם איזה 80 אנשים בקהל, עורכי דין, והיה פאנל של איזה 7 עורכי דין ועורכות דין. והעיתונאי, עיתונאי של כלכליסט, משה גורלי, ממזר לא קטן, הוא בא, זה קרה לפני 2.5 בערך, הייתה השתלמות כאמור באילת, והיה פאנל, שמשה גורלי הנחה אותו, והוא שאל שאלה כאילו תמימה, שלי עשתה משהו, הוא אמר, היה את הנאום של לוין ב4 בינואר 23, מה זה עשה לכם? אז אחד אמר ככה, שני אמר אחרת, שלישי מגיעים אליי. אני אומר, לי זה העביר אותי חזרה ליום כיפור, ל-73. לאיזו תחושה קשה מאוד, זו הייתה חוויה קשה וזה העביר אותי חזרה לשם, תחושה של דאגה עצומה למה שקורה כאן. ואז הוספתי את המילים הבאות פחות או יותר, הממשלה הזאת לא יודעת מה היא עושה, מכיוון שכנגד המעשים שלה, יהיו זרמים גדולים מאוד של התנגדות, ואני באופן אישי, אם יכפו עליי דיקטטורה, אני אלחם בנשק נגד זה. בום. מחיאות כפיים של 2/3 מהחברים, ועצבים של 1/3 אחר. עכשיו אני חשבתי שאמרתי דבר טריוויאלי, שכל אחד יגיד דבר כזה. מי שלמד אזרחות, דיקטטורה, צריך להילחם, כופים עליך, אתה נלחם. תסתבר שלא כך. ונפתחה שערה למחרת. תקשורת, רעיונות, ואני, ברוב, לא יודע אם טיפשותי, אבל נסחפתי לתוך התהליך. ונתתי, התראיינתי ודיברתי, חשבתי שאני אומר דברים מאוד טריוויאליים. וזה עורר שערה עצומה. הוגשו נגדי, נדמה לי, איזה 6 תלונות למשטרה על הסתה לאלימות, איזה 3 תלונות ללשכת עורכי הדין, שאני לא ראוי להיות עורך דין, ונקראתי לחקירה ביחד של כמה שעות, שהייתה בסדר גמור, ואחרי איזה 1.5 לא זוכר כמה זמן, הודיעו לי שסגרו את התיק, לא חס וחלילה מחוסר אשמה, בנסיבות העניין. טוב, אז זה מה שהיה. עכשיו זה גרר עוד אירוע, שגם היה מורכב. אני הייתי באילת. לא היה אף איש מהמשרד שם, איתי, ואני התחלתי להתראיין ברדיו, בטלוויזיה, למחרת,
ופתאום יצא הודעה, העתק מהודעה של כמה אנשים שותפים בכירים במשרד, שלחו לעובדים אימייל, שאומר דוד חודק אמר ככה וככה, ואנחנו נגד אלימות וככה וזה, ולא חושבים כמוהו. ואני, זה נודע לי, הרגשתי נבגד. וזה מאוד הכעיס אותי, אבל עליתי חזרה למרכז, ואז כתבתי איזשהו מכתב תגובה, זה היה מכתב די קשה, כלפי השלישייה שהובילה את המהלך הזה, ואז גם הרגשתי שאני, קשה לי לשבת עם האנשים האלו, אבל המשכתי להיות ראש משרד, עוד איזה שנתיים, ואמרתי אני עובר לבניין אלקטרה, זה המשרד של גולדפרב, אחרי המיזוג. מזגנו איתם, נהיינו 500 עורכי דין, מפלצת, יש עוד 2 כמוה, ופשוט עברתי לבניין אחר, ובגיל 70 פרשתי. אצלנו זה פרישה מנדטורית לפי הסכם השותפות, פרשתי ואחר כך הם ביקשו שאני אהיה יועץ במשרד, הסכמתי ולפני חודשיים סיימתי את העניין הזה ופיניתי את החדר מהמשרד. זהו, אז זה מה שקרה מבחינת המקצוע שלי, סיום המקצוע. זהו. דוד, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה שתספר לי על המשפחה הגרעינית שלך, למי אתה נשוי, כמה ילדים, נכדים. 100%. אני נשוי לאמי, אמיליה, שם המלא שלה. ניסינו שנה אחרי שהשתחררתי מהצבא, אחרי 6 שנים. היא כבר הייתה סטודנטית לרפואה, אני עוד הייתי בלי בגרות. והיא היום פרופסורית רבת חשיבות. אנחנו נשואים כבר מ-78-9, זה הרבה שנים. יש לנו 2 ילדים, הבן הבכור שמו זיו, הוא למד מתמטיקה באוניברסיטה העברית ועובד בגוגל, כבר גוגל ישראל, מספר שנים. הבת למדה משפטים, כי היא לא ידעה מה היא רוצה ללמוד, אז אמרתי לה תלכי למקצוע הזה, זה תמיד טוב. למדה משפטים, עשתה התמחות, התחילה כעורכת דין, ואחרי 8 חודשים היא הודיעה לי שהיא עוזבת את המשרד. אמרתי, קרה, לא את המשרד שלי, משרד אחר. קרה משהו? אמרה לא. אז למה את עוזבת? אני הולכת להייטק. מה יש לך לתת בהייטק? את עורכת דין. אין לך מקצוע טכנולוגי. היא אומרת, יש ביזנס אופריישן. אפשר שם להשתלב. טוב. זה כמו הדור הזה, הם לא מפחדים. אני הייתי חושב 100 פעם לפני שאני עוזב את המקצוע. אחרי חודש היה לה מקום עבודה בחברה טכנולוגית, והכל טוב ויפה, ואז היא ובעלה החליטו ללכת לעשות MBA בקולומביה, בניו יורק. מנהל עסקים, תואר שני. נסעו הם שם. היא עכשיו מסיימת את התואר השני שלה, הוא סיים כבר, הנכד שם, נכד אחד, וזהו, זו המשפחה. הוריי כבר הלכו לעולמם לצערי, ואני עם 2 אחיות ואח, יתרת המשפחה. דוד, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. תודה. שמענו בפרוטרוט את הסיפור שלך במלחמת יום כיפור על הגבורה, לא סתם קיבלת את עיטור העוז. ומה שאני יכול לאחל לך זה, מה שאני רוצה לאחל לך, זה בריאות ונחת מהמשפחה. תודה רבה, בתור בן השכונה, נעם לי מאוד להיות איתך. תודה.